אוקיי. בסדר, אז אפשר נראה לי להתחיל. רק בבקשה, אם יהיו שאלות, ובטוח שיש שאלות, לא תספיקו לענות עליהן, אז תעבירו אותם אחר כך אולי דרך שי, ואז נעשה שיתוף על זה. אין בעיה, בסדר. בסדר גמור. תודה. טוב, אז ערב טוב לכולם. יעל, אם תוכלי להעלות את המצגת, אני פשוט קצת נתקעתי עם זה, אז אני אשמח, ואז אין בעיה, בסדר גמור, ערב טוב. אחלה. אז שמי ראובן, מתוכנית אב לתחבורה, ברוכים הבאים. אנחנו כאן בשביל להציג לכם את התוכנית של המעברים בין הנמר לקוליץ במדרונית, וגם בין הדישון לנמר במעלית, תכף נציג את הכל. נמצאים איתי כאן תמי מהצוות מקשרי קהילה של תוכנית אב לתחבורה, פרוסים מחברת גרויסמן הנדסה שמנהלי הקו הסגול, יעל נתיב מחברת דן בן עמרם, שהיא בעצם מנהלת הפרויקט הספציפי הזה, לחן שאחראי על כל נושא הסביבה והאקוסטיקה, וסלאביק שהוא בעצם האדריכל שלנו ויציג את הנושא, דודי גם כן אדריכל, ואם שכחתי מישהו אז סליחה, רק תגידו ואין בעיה תתפרצו ותגידו, וכמובן מהמינהל הקהילתי נמצאים שי זהבי המתכנן השכונתי, וכן שרוני דמה יו"ר של מלחה. שי, עוד מישהו מטעמכם? אני לא שמתי, לא רואה פה בזום עוד... לא, אני ושרון פה. מעולה, סבבה. אז את יכולה להעביר לי רגע, יעל? יעל, את איתי? יעל? כן, אני שמה על השתק, כי אני לבד עם סבבה, לא, אולי... אוקיי, אז בסדר, אז לפני שנתחיל מטרת המפגש, שתי מילים קצת על הרקע ואיך הגענו עד הלום. אתם תקבלו גם את ההקלטה של הישיבה לשאלתך, וגם נפיץ פרוטוקול ונעביר את המצגת בצורה מסודרת. אז כמה דברים ככה לפתיח. קודם כל, חשוב לי שנעמוד בלוחות הזמנים. נתנו שעה וחצי לישיבה הזאת, שזה נראה לי מספיק זמן, אז אני מאוד מאוד מבקש מכולם לתת לנו לרוץ על ההצגה. זו לא מצגת ארוכה, היא מאוד ממוקדת. ניסינו לעשות אותה כמה שיותר תמציתית, אבל מדויקת. תיתנו פה לחבר'ה, לי ולחבר'ה שלנו להציג את המצגת. אפשר לכתוב בינתיים שאלות בצ'אט, אפשר אחרי זה לפתוח את זה שעות פתוחות. אני מעריך שאם תיתנו לנו לרוץ על המצגת תוך 20 דקות, חצי שעה לכל היותר נסיים את ההצגה, ואז יהיה לנו זמן לשאלות ודיון, אז זה ככה רק מבחינת לוחות הזמנים של המפגש. אני אתן טיפה רקע. הקו הסגול למעשה התחיל בתכנון כבר לפני סדר גודל של שנתיים, שלוש, הצגנו אותו לפני הגשת התב"ע לשכונה, בין היתר הצגנו גם שיהיו לו פרויקטים עצרניים והצגנו איפה הם, והוא הופקד. לאחר הרבה מאוד תהליכים מול הוועדה המחוזית וכולי, נדרשו לעשות מספר תיקונים, ולבצע לפי סעיף 106ב סוג של הפקדה מחדש, שמתייחסת לתיקונים הספציפיים שבעצם נעשו בין היתר שקשורים למנהרה בשכונת מלחה, וגם ברחוב יהודה הנשיא ובן זכאי בקטמונים, וכשלקראת אותה הפקדה נוספת לצורך העניין, אנחנו הצגנו בשנית את הקו הסגול, בדגש על המנהרה, כי בסוף שם בוצעו השינויים שאליהם הייתה אפשרות להתנגד, ובאותו מפגש בעצם אמרו לנו, חברים, אנחנו רוצים שנעשה מפגש ספציפי, יהודי, ייחודי, על הפתרון המצרני, על הפתרון המכני של הנגשת המפלס של הנמר לתחנת הקו הסגול ושל הדישון לנמר, ומכאן הגענו בעצם למפגש הזה. אני ממסגר את זה בכוונה כי חשוב לי להגיד שבמקביל הקו הסגול עובר תהליך סטטוטורי מול הוועדות, והיה אפשר להתנגד, והיו גם התנגדויות של תושבי המינהל, של תושבי השכונה. מי ששאל למה מציגים את זה באיחור, זה לא, אנחנו הצגנו את זה גם בעבר, זה לא זה, פה זו הצגה נוספת לבקשתכם, אז זה דבר ראשון. אז חשוב שתבינו שיש הרבה דברים שכן, במקביל נדונים בוועדה המחוזית, הוועדה המחוזית עוד יכולה לשנות, עוד יכולה לקבל החלטות, והדברים הם עוד לא סגורים, אבל זה איזשהו תהליך שהוא בצד של האירוע הזה, של המפגש הזה. ודבר נוסף, מצד שני, אנחנו גם עדיין לא בתכנון מפורט, זאת אומרת, יכול להיות שיהיו פה כל מיני שאלות וכל מיני דברים,
שאנחנו בשלב הזה לא נוכל לענות, ונוכל להציג או לדבר עליהם בשלבים יותר מתקדמים של תכנון מפורט, ודווקא בהקשר הזה יש פה איזשהו יתרון, שאנחנו מציגים את זה בשלב כזה שהתכנון מפורט עוד לא התחיל, וכך אנחנו נוכל לקחת פה דברים איתנו לשיעורי בית גם לתכנון המפורט. אז המטרה שלנו בעצם להציג את הפרויקט, אוקיי? בעצם שהוא כולל שני תתי פרויקטים, אחד זה מדרונית בין הנמר לחוף קוליץ לתחנת הרכבת הקלה של הקו הסגול, וגם כן את המעלית בין רחוב הדישון לרחוב הנמר. כמו שאמרתי, זה מפגש המשך לבקשתכם להצגה המקורית של הקו הסגול שהוצגה לפני, אם אני לא טועה, 3 חודשים. ואחרי זה כמובן נפתח את זה להתייחסויות, לשאלות וכדומה. יאללה, אפשר להמשיך. טוב, מה נציג? אז נציג רקע קצר על הקו הסגול. נציג את הצגת המקטע של הקו הסגול ליד שכונת מלחה ואיך זה מתחבר לכל פרויקטי ההנגשה. אחרי זה את הרציונל של התכנון בציר הזה, למה דווקא נבחר הציר הזה להנגשה, מה היתרונות שלו, מה התועלות שלו לשכונה, מה הוא נותן. שיקולים בבחירת מדרונית. אני שכחתי להגיד שאנחנו כן עשינו פה איזשהו מפגש מקדים עם שרון ועם שי, וככה הם יותר דייקו אותנו ואמרו לנו מה יותר מעניין את התושבים, אז ניסינו ככה לקחת את הדברים לתשומת ליבנו ולהציג אותם. ואחרי זה נציג את התכנון המפורט, את התכנון האדריכלי לצורך העניין, גם של המדרונית בין רחוב הנמר לתחנת קוליץ, וגם של המעלית בין רחוב הדישון לרחוב הנמר. אנחנו דווקא הפכנו את הסדר, כאילו התחלנו מהמדרונית, כי זה נראה לי הסוגיה יותר בוערת, המעלית ככה יותר סטנדרטית אולי, אז היא בסוף. אז אני אתחיל עם השקפים הראשונים, ואחרי זה אני אעביר את השרביט לסלאביק, שהוא האדריכל, והוא יציג את שאר הדברים. יאללה, אפשר לעבור. אוקיי, אז הקו הסגול הוא קו שאני מניח שכולכם מכירים אותו, אבל חשוב לי ככה, אתה יודע, לסגור את כולם ושלא יהיה פה אי הבנות. זה בעצם קו נוסף במערכת שלנו, אחרי הקו האדום, הכחול והירוק, שהוא למעשה קו רוחב ראשון בירושלים. מה זה אומר קו רוחב? הוא ממזרח למערב, בשונה מהקווים האחרים, שהם לכיוון מרכז העיר, לכיוון התחנה המרכזית. הוא יוצא מהדסה עין כרם על התוואי של הקו האדום הקיים, עד לצומת טהון הנטקה, זאת אומרת איפה שהמפלצת, שם הוא פונה ימינה לחוף טהון, ממשיך יורד את כל הירידה של גולום, ואז פונה ימינה לקוליץ, נכנס במנהרה מתחת לשכונת מלחה, כמו שאתם יודעים, ממשיך על התוואי הקיים שעכשיו מבצעים באזור קניון מלחה וקריית הספורט, ומשם ממשיך לרחוב יהודה הנשיא בן זכאי בקטמונים, פונה ימינה לפרקנינג, וממשיך לתנופה. כמו שאתם רואים, יש זנב לארמון הנציב שעוד לא ברור, לכן הוא מקווקו, זה ככה עוד בספקות וסימני שאלה, מה שבטוח שהוא הגיע עד תלפיות כרגע. כאשר למעשה המפגש שלנו מתמקד בשכונת מלחה, ובעיקר במעברים אל תחנת קוליץ, שהיא בעצם תשב מתחת לשכונה, ולמה כל כך חשוב בעצם להנגיש אותה לשכונה באמצעות מעברים מכניים. כמו שאתם מכירים, הטופוגרפיה בשכונת מלחה היא הררית, ואתם תכף תראו מה בעצם המעברים האלה עושים לשכונה, עד כמה הם מקרבים את האנשים אל תחנות הרכבת הקלה, שזה בעצם המטרה של הפרויקט, של כל המעברים שנלווים אל קווי הרכבת הקלה. הלאה. טוב, זה לגבי התוואי ברחוב קוליץ, ככה זה קצת יותר ממחיש את הטופוגרפיה, את השיפועים, העובדה שבעצם רחוב קוליץ הוא בתווך בין שתי שכונות הרריות, גם בין קריית יובל מצד אחד, גם בין שכונת מלחה מצד שני, ועד כמה בעצם חשוב בתוואי הררי כזה, לתת פתרונות נוספים, מעבר להזנה עם קווי אוטובוסים, כמו שאתם מכירים, מעבר להליכה, משהו שככה יאפשר באמת הגעה יותר מהירה ונוחה, אל תחנת הרכבת הקלה. יש פה קצת המחשות של זה, נכון, יעל? כן, תלחצי, יעל. אז כמו שאתם רואים, זה הקו הסגול, זה התוואי שלו כמו שהצגתי קודם. התחנה נמצאת למעשה על גשר, כמו שאתם רואים בעצם ברחוב קוליץ היא עולה לגשר, ויש פה בעצם פרויקטים בשני הכיוונים, גם לשכונת מלחה וגם לקריית יובל. אנחנו נתמקד היום בשכונת מלחה, אל תחנת קוליץ שנמצאת גם היא בגובה מעל הכביש, בסדר? אז יש פה גשר מעל הכביש, יש פה מדרונית, ואחרי זה קצת מסתתרת פה מאחורה, אבל תראו אותה בשקפים אחרים, המעלית בין הנמר לדישון. אוקיי. טוב, אז מבחינת הציר, בעצם זה, כמו שאתם מזהים, זה ציר מאוד מרכזי בשתי השכונות,
שמחבר אותנו ישירות לתחנת רכבת, הוא ציר ירוק, הוא ציר נגיש, הוא ציר נוח, ובעצם מה שאנחנו מוסיפים בו זה את כל האמצעים שדיברנו עליהם, בין אם זה מעליות, בין אם זה גשרים, בין אם זה המדרונית, וכמובן שיהיה לצידם גם מדרגות וגם שבילי הולכי רגל, כל זה במטרה להביא באמת את לב השכונה אל תחנת הרכבת בצורה הכי מהירה והכי נוחה. טוב, אז זה קצת חוזר על עצמו, אבל כן אני אגיד שבעצם הייתה פה איזושהי מחשבה, מה יותר נכון, מעלית או מדרונית, ובין היתר מבחינה נופית יש פה יתרון מאוד גדול למדרונית, תכף גם נצביע על עוד יתרונות נוספים של המדרונית, ולכן בסופו של דבר הוחלט לקדם של המדרונית. אני אגיד עוד מילה, בעצם בהפרשי גובה האלו, מעלית אחת לא הייתה מספיקה, היינו צריכים לייצר פה שתי מעליות ושני גשרים, שזה הרבה יותר משפיע על כל הנוף, וגם על דברים נוספים שתכף נדבר עליהם, לכן זה מה שהוחלט לקדם. אוקיי, מבחינת מה זה עושה לשכונה, אוקיי, מה זה נותן לשכונה? אז בעצם הבדיקה שלנו, בעקבות הקמת המדרונית, בעקבות הקמת המעבר הזה, כ-550 יחידות דיור מגיעות למצב שהן 5 דקות הליכה מהתחנת רכבת, ואם אנחנו הולכים טיפה יותר רחוק וטיפה יותר רחב, אז 10 דקות מהתחנה אנחנו מדברים על סביבות 1,000 יחידות דיור, מה שבלי המעברים האלו לא היה יכול להינתן, לא היה יכול להיווצר, ולכן יש להם משמעות מאוד מאוד גדולה במרחב ובנגישות של התושבים אל תחנות הרכבת הקלה. הזמן שאתה אומר, עם הנסיעה במדרונית? הזמן שאני אומר, למיטב זיכרוני עם הנסיעה במדרונית, אבל תן לי לוודא את זה, בסדר? הנסיעה במדרונית, אנחנו תכף נדבר עליה, היא בממוצע בין 40 שניות לדקה, זה לא מאוד, מאוד משפיע, אבל שאלה טובה, אני אבדוק את זה. טוב, זה תרשים ככה, באמת איזשהו חתך שככה, לצורך העניין, מסכם פחות או יותר את הפרק הזה, מראה את שתי השכונות, מראה את ההפרשי גובה, מראה את תחנת קוליץ, שנמצאת למעשה על הגשר מעל כביש, ובעצם מציג למה זה כל כך נחוץ ולמה זה כל כך חשוב לנו במרחב. יעל? סלאביק, אתה רוצה את השקף הזה להסביר אתה? כי נראה לי אתה טיפה יותר... כן, אפשר גם לחזור רגע שנייה לחתך, זהו, תישארי פה, אז באמת כמו שראובן הסביר, בעצם התחנה שנמצאת על הגשר, היא בעצם חייבת את הפרויקטים המצרניים בשביל להנגיש את האנשים מהשכונות, ואנחנו עושים את זה בעזרת הנגשה, בצד אחד עם המדרונית, עם 3 תחנות, עם תחנת ביניים, גם למורדות מלחה, שראיתם את זה בתרשימים הקודמים, ויש לנו גם אלמנטים מנחים, זאת אומרת מה שמסומן בכחול זה גם בעצם העליות שמנגישות בין מפלס הרחוב של קוליץ לבין הגשר של הולכי רגל. זאת אומרת יש הנגשה מלאה גם עם מפלס מהשכונות העליונות וגם עם מפלס הרחוב של קוליץ, אפשר לעלות על הגשר ולחצות את הרחוב של קוליץ בלי צורך לעבור במעברי חצייה. זהו, אפשר אז להתקדם אל השקופיות הבאה. זהו, פה רואים קצת בתלת מימד בעצם את הבינוי שקיים, בעצם את המסילה שעולה על הגשר רכבת ונכנסת בפורטל המערבי מתחת לשכונת מלחה. אתם רואים גם את האזור של התחנה, בעצם יש לנו את שני הגשרי הולכי רגל שמקשרים לשתי השכונות למלחה ולקריית יובל. ויש את הפרויקט המצרני של המדרונית, אתם רואים גם את השביל גישה למורדות מלחה, גם אחרי זה תראו את הסימון. יש את הפרויקט הקטן שמגשר בין רחוב הנמר לרחוב הדישון, היום יש שם מדרגות קיימות ואנחנו בעצם מנגישים את זה בעזרת מעלית ומוסיפים מעלית. בצד שני יש לנו גם 2 פרויקטים מצרניים, גשר עם מדרגות, ויש את החדרים הטכניים, יש לנו איזשהו חלל ציבורי שתלוי בעירייה מה תהיה הפרוגרמה שלו,
יש את כל השטח הירוק של קוליץ שעובר בעצם פיתוח נופי, ויש את הפורטל שאתם רואים מסומן בסגול, שזה הכניסה בעצם של המנהרה, תחנות אוטובוס ותנועת אוטובוסים ותנועה של אופניים בתוך הפארק, שביל אופניים. ופה אתם רואים בעצם את הסימון של השביל גישה שבעצם מגיע לתחנת ביניים של המדרונית. ואיזושהי הדמיה להמחשה של כל הפרויקט הזה ביחד. זהו, פה אנחנו מתמקדים רגע בפרויקט של המדרונית. אתה רוצה רגע, ראובן, משהו לפני זה או שלהתקדם? לא, אתה יכול לרוץ. הבנתי. אז בעצם המדרונית בהתחלה היא תוכננה עם מסילה אחת, זאת אומרת עם קרון אחד. בהמשך הגדלנו את זה לשתי בעצם מסילות, יש שני קרונות, יש 3 תחנות. בעצם המסילה הצפונית יש לה רק תחנה עליונה ותחתונה, והמסילה הדרומית גם בעצם יש לה את התחנת ביניים שמשרתת את השביל שמקשר לשכונה של מורדות מלכה. וזהו, בתחנה למטה אתם רואים בעצם גם את הגשר הולכי רגל, גם את המעלית שמגשרת בין שני המפלסים של רחוב קוליץ, יש שם גם בנוסף מדרגות שאתם לא רואים מאחורה, וזהו, וכל הגשר הזה גם מקורה בשביל לתת בעצם הגנה מפני גשם ושמש וכדומה. זהו, יש פה איזשהם תוכניות כבר של פיתוח, אנחנו מציגים פה איך אנחנו מטפלים בכל המדרון הזה מבחינת טרסות, גינון והשיקום הנופי בעצם שיהיה פה. רואים פה גם כבר את הפרויקט העליון יותר שהוא יותר קטן, המעלית והמדרגות בנמר הדישון. איזשהו חתך של כל המדרונית בשביל להבין גם את השיפועים הגדולים שיש פה וההפרש גובה, וזה גם מתקשר למה שראובן בהתחלה הציג ואמר, בתחילת הפרויקט בעצם נבחנו פה הרבה חלופות, גם איזושהי מנהרה תת-קרקעית, גם 2 גשרים, גם גשר אחד מאוד ארוך. זאת אומרת, בנתונים שיש פה, עם ההפרש של כמעט 38 מטר הפרש, ובשיפועים שנוצרים פה, הפרויקט הכי יעיל שנותן את השירות הכי טוב לציבור זה בעצם המדרונית. זהו, אתה רוצה להמשיך פה קצת עם הנתונים? אז שוב פעם, זה מה דיברנו על זה, אבל פה זה איזשהו משהו שקצת מסכם, למה דווקא מדרונית לצורך העניין, כי זאת שאלה שעלתה קצת, לפחות בהכנה שעשינו. אז קודם כל, כשיש לנו 2 מעליות וגשרים, שזה, בהפרשים האלו צריך כנראה 2 מעליות ו2 גשרים, אז גם אנחנו צריכים ללכת הרבה יותר בהליכה אל תחנות הרכבת, נדרשת הרבה יותר הליכה, וגם בסוף צריך להמתין פעמיים, זאת אומרת, מזמינים מעלית ראשונה, אחרי זה מזמינים מעלית שנייה, ומדרונית כל הסיפור הזה נחסך. אז מבחינת זמן זה איזשהו חיסרון, וגם חוויה, כאילו חוויה שאתה לא צריך לעלות, לחכות, לרדת, ללכת וכולי. דבר שני, אין חציית צירים, זאת אומרת, זה לא שכרגע במדרון בין רחוב הנמר לרחוב קוליץ, יש איזשהו ציר, איזשהו רחוב, שבו עוברים מכוניות, עוברים אנשים, ואז היינו צריכים להגיד, אוקיי, רגע, אנחנו לא רוצים לחסום אותם, לא רוצים את הקונפליקט הזה בין מדרונית לבין תנועות נוספות. אין לנו פה בעצם את הבעיות האלה, את החסמים האלו. יש לנו מדרון שכרגע לא משמש לאיזשהו ציר הליכה או נסיעה, ולכן אפשר לעשות את זה יחסית בקלות. והדבר שלישי שדיברנו עליו לא מעט, זה שבעצם יש פה אתגר נופי מאוד גדול, כאילו לייצר עכשיו מעליות וגשרים, זה משהו שהוא מאוד חריג בנוף, המדרונית הרבה יותר משתלבת, אנחנו בדקנו את זה, ראינו עשרות מקומות נוספים בעולם, שפחות או יותר בנתונים האלו, פחות או יותר בשיפועים האלו, במרחקים האלו, במדרון הספציפי הזה פחות או יותר, גם העדיפו להקים מדרוניות על פני מעליות וגשרים, ולכן זה נתן לנו איזשהו חיזוק לטובת העניין, ולהחליט בסופו של דבר דווקא על מדרונית בפרויקט הזה. יש פה עוד משהו, אני רק אוסיף ראובן, שגם שוב פעם מהניסיון בעולם, ובכלל מהבחינה של בטיחות של הולכי רגל,
תמיד משתדלים לעשות קשרים כמה שיותר קצרים, בשביל לא לייצר קשרים ארוכים בעצם שהם dead end, ואז בעצם זה נותן תחושה כאילו בעייתית לאנשים כשמתחילים לצעוד על גשר שאין מוצא ואין לאיפה להימלט, בעצם מבחינת הבטיחות של האנשים. כן, ביטחון אישי. ובגלל זה בכל הפרויקטים אם אנחנו רואים שהגשר יוצא יותר מדי ארוך, אנחנו מעבר לסיבות שציינת, הוויזואלית והדברים כאלה, אנחנו מחלקים את זה לשני קשרים, כי זה פשוט בטיחותי לאנשים. אוקיי. קצת על הנתונים, אתה רוצה שאני אגיד את זה? אנחנו בדקנו נתונים לקראת הפגישה, להבין מה מימו, אז לגבי המתנה למדרונית אנחנו מדברים על בין 40 שניות לדקה בממוצע, הזמן נסיעה זה 45 שניות מהתחנה התחתונה ביותר לעליונה ביותר, מבחינת כמות נוסעים מקסימלית בקרון של מדרונית זה 17 נוסעים, במעליות אחרות, כמו שתראו אחרי זה גם את המעלית בלישון זה 21 נוסעים, זה לא הבדל מאוד מאוד משמעותי. יש פה את הצפי לנוסעים בשעות שיא, כמובן זה לא כל היום, זה בשעה הכי עמוסה, אנחנו צופים כ-400 נוסעים פחות או יותר, כ-380 שהרכבת תיפתח, ב-2040 זה יגדל עוד קצת, מבחינת מידות אפשר להכניס אופניים, וגם בהקשר הזה חשוב להבין שאנחנו מדברים על כמות נוסעים מקסימלית, זה 17 נוסעים, אבל לפעמים אנשים נכנסים אופניים, לפעמים עגלות, לפעמים עגלות נכים, בסוף זה אמצעי נגיש, ולכן משתמשים בו גם לדברים כאלו, אז 17 זה בשיא. רעש, יש לנו פה את לחן, אבל בגדול אנחנו חייבים לעמוד בתקנות הרעש לפי חוק, יש הנחיות של מחלקת איכות הסביבה, זה אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו עוד לא בתכנון מפורט שירדנו לרזולוציות האלה, אבל יש חוקים ויש תקנות שאנחנו חייבים לעמוד לפיהם. מבחינת רעד, אנחנו לא צופים איזשהם רעידות מיוחדות, מזכיר מעלית בבניין באיזשהו מקום, שכאילו מעלית עולה יורדת, היא לא מייצרת ויברציות או רעד לדירות לידה. חריקות, מדרונית נוסעת על גלגלים מגומי, ולכן לא צפויות גם חריקות. יחד עם זאת בתחזוקה, אז כן, יש גם דרישה להספקה של כל החומרים, כל הדברים, וגם יש תחזוקה שוטפת, שכוללת טיפולים שבועיים, טיפולים תקופתיים, אז גם אם הגלגל קצת מתקלקל, מחליט, כאילו נשחק וכולי, מחליפים אותו, משמנים וכדומה. מבחינת מזג האוויר, אין איזושהי השפעה מהותית, יכול להיות שבשלג, כמו הרבה חלק גדול מהתחבורה, היא לא תוכל לפעול, תלוי כמובן בכמות השלג ובהיערמות שלו. יש קשר ישיר בין המדרונית למרכז של מנטי, מנטי אמורים לתחזק את כל המעליות האלו שאנחנו מקדמים, ובמקרה של תקלה, הצוות מחויב להגיע, לטפל וכו'. אם יש הפסקת חשמל, אז יש מערכת חילוץ אוטומטית לתחנה הקרובה, כאילו לכיוון הקהל, תלוי במשקלים שכרגע במעלית, לא נעלה אתכם בפרטים, אבל בגדול, אם יש מעט נוסעים, אז כנראה תרד למטה, אם יש הרבה תעלה למעלה, זה תלוי כאילו במשקלים ובתנוחות שלה, וזה בגדול הפרטים הטכניים שככה רצינו קצת להרחיב את העירייה לגביהם. אתה רוצה להתקדם כבר למעלית? כן, אני חושב שאת המדרונית אנחנו כאילו בגדול די סגרנו בו, יש לנו באמת 4-5 שקפים על המעלית, ואז באמת לדיון ולשאלות. אז זה באמת מה שדיברנו בהתחלה, כן, מוסיפים בעצם מעלית לאזור פה. המדרגות היום מאוד רחבות ובעצם תופסות את רוב השביל הקיים, אז אנחנו נאלצים להרוס אותם ולבנות פה בעצם מעבר בשביל המעלית, בשביל להנגיש את ההפרש גבהים, בונים פה מדרגות חדשות ומנסים לשמר כמה שיותר את הטרסות הקיימות עם העצים הקיימים במידת האפשר. זהו, אתם רואים פה בעצם איזשהו חתך עקרוני של התכנון, את המעלית, אתם רואים במבט את הטרסות של השכנים שאנחנו בעצם לא נוגעים בהם, אנחנו נמצאים בתוך המעבר הציבורי שקיים היום בעצם בטאבע, אין פה שינוי טבעי מהבחינה הזאת, ואת התכנון של המדרגות החדשות. זהו, יש הדמיה להמחשה בעצם של המעבר הזה. זהו.
טוב, חברים, אז כמו שאמרנו, מבחינת לוחות זמנים אנחנו לפחות בצד שלנו בסדר, באמת הצגנו את זה פחות או יותר ב-20 דקות, 25 דקות. נעבור על הצ'אט אני חושב, ואז אחרי זה נוכל באמת להתייחס, לפתוח מיקרופונים ושאנשים ישאלו בצורה חופשית. אז נתחיל מהשאלות, מישהו שרושם פרוטוקול, אז אני הייתי כן, אנחנו נכין סיכום בנוסף להקלטה שתהיה לכם ולמצגת. שיתוף הציבור נעשה לאחר שכבר אפשר להתנגד, אז כמו שאמרתי, זה לא שיתוף ציבור ראשון, אנחנו שיתפנו אתכם גם בשלב התב"ע, הוגשו התנגדויות למדרונית הזאת, ההתנגדויות האלה נדונו בוועדה המחוזית, נמצא איתנו אגב, הצטרף גם צחי ויטלזון שהוא אחראי תחום סטטוטורי אצלנו, אז הוא יוכל גם לפרט על זה אם יהיו עוד שאלות על העניין הזה. למה בשתי הפעמים שהזוכים פורסמה השילוט באזור המעליות בנמר ובדישון? לא היה שילוט. אז אנחנו בדקנו את הטענה הזאת, לפחות מה שאני בדקתי מול צחי, היה שילוטים כדין, התוכנית פורסמה לפי החוקים, לפי הכללים, וכן גם אנשים התגישו התנגדויות, אז אם יש איזושהי טענה ספציפית, אולי נוכל לוודא אותה, אבל אנחנו יודעים שפרסמנו בהתאם לחוק. במקום שמתוכננת המדרונית, האמת שהצ'אט הוא קצת קטוע לי, שי, אז אם אתה יכול להקריא לי את השאלות, אני לא יודע למה אני לא רואה אותו טוב. כן, אז איפה היינו? אחרי השאלה על הפרסום. אוקיי. במקום שמתוכננת המדרונית ברחוב הנמר, המדרונית צמודה לחלוטין לבניין מספר 13. אם אינני טועה, שם יש יציאה מהחניון המשותף של רכבים של בניינים הנמר 5-13. נראה שתהיה בעיה לרכבים לצאת מהחניון, מה הפתרון לעניין? בנוסף, המדרונית ממש צמודה לבניין. איזו השפעה תהיה על דיירי הבניין, רעש, הפרעה לפרטיות התושבים וכדומה. אוקיי, אז ככה, מבחינת היציאה מהחניון, ויעל, תקנו אותי פה אם אני טועה, אני לא מכיר שום השפעה על החניונים בסביבה, זאת אומרת, אנחנו עובדים במעבר עצמו, אנחנו פועלים בהתאם לשטח שיש לנו במעבר, לא חורגים, לא אמורים לחסום חניונים, לא אמורים להפריע ליציאות, היציאות נשמרות לאורך כל תקופת העבודות, ובטח ובטח בסיום הפרויקט, ואני רואה את יעל מעניינת, אז אני מבין שאני לא מדבר שטויות. מה הייתה השאלה השנייה לגבי זה, שי? השאלה השנייה, המדרונית ממש צמודה לבניין. איזו השפעה תהיה על דיירי הבניין, רעש, הפרעה לפרטיות התושבים וכדומה. אוקיי, אז כמו שאמרתי, אנחנו עוד בשלב תב"ע, אלו שאלות מצוינות, אבל לשלב התכנון המפורט, אנחנו מבחינתנו ננסה לעשות, אני מדבר על סמך ניסיון מפרויקטים קודמים, אוקיי? לא רוצה להגיד מה יהיה פה ולא רוצה להתחייב, אבל אנחנו מכירים את הטענות על פגיעה בפרטיות, יש לנו הרבה פעמים פתרונות אדריכליים לנושא הזה, בין אם זה להגביה קצת, להנמיך קצת, לתת איזשהו גדר, יש עצים, יש לא מעט עצים, צלביק, יש לנו איזושהי הדמיה של זה או משהו ככה בשליפה? של מה? יש הרבה עצים מסביב לפרויקט, אז בהקשר שיש לא מעט עצים סביב המדרונית. רואים את זה קצת בהדמיה של המדרונית. רואים זה הפיתוח, בשקט של הפיתוח. אבל כן, זה גם קשור לפיתוח וגם, זאת אומרת, כמו שציינת, בתכנון המפורט, אנחנו יודעים לתכנן אלמנטים של הסתרה בתחנה עצמה, אם יהיה צורך מעבר לצמחייה. אז זהו, אז כל הדברים האלה זה דברים שאנחנו ניקח בחשבון במסגרת התכנון המפורט, וכמו שאמרנו, גבי רעש וכולי, יש לנו בעצם הנחיות של משרד להגנת הסביבה, יש חוקים, יש תקנות, אנחנו מחויבים לעבוד על פיהם, אבל גם פה זה דברים שבתכנון המפורט נרד לרזולוציות של האם לצורך העניין יהיה קיר אקוסטי ובאיזה תקופות בעבודות, והאם הוא יהיה רק לעבודות או גם לסיום אחרי זה להפעלה, אלו דברים שאנחנו נלמד ונעשה אותם במסגרת תכנון מפורט. אני אעבור לשאלה הבאה של מיכל. ברחוב הנמר יש בעיה קשה של חנייה. איך אנחנו שומרים על מקומות החנייה שלנו? בנוסף, אין מדרכה ברחוב הנמר ואין אפשרות למכוניות לעבור זה בצד זה. לא ניתן לשמור על בטיחות הולכי הרגל בנמר. אוקיי, אז אני אחלק את זה טיפה לשניים. קודם כל, מבחינת הפרויקט הוא כאילו מיועד להולכי רגל, זאת אומרת, אנחנו לא מצפים ממכוניות להגיע אל המעבר הזה, ואם כבר, אני מניח, שוב מההיכרות שלי עם השכונה, אם כבר יגיעו מכוניות כדי לצורך העניין להוריד נוסע ולהמשיך הלאה, הם יעשו את זה מן הסתם כנראה ברחוב הדישון, שם זה נראה לי המקום היותר הגיוני והיותר סביר, להוריד נוסע שירד במעלית וירד במדרונית.
אל תוך רחוב הנמר, כמו שאתם אומרים, ואתם מכירים אותו עם הצפיפות, עם העובדה שיש שם חניות פרטיות, רוב החניות שם הן לא חניות ציבוריות. יותר מזה, אם רכב יצטרך להוריד נוסע תלמיד, זה יהיה דווקא בגטי, אבל אם לא בגטי, זה באמת כמו שאתה אומר. אנחנו לא מעריכים שיהיה עכשיו תנועה מסיבית אל תוך הרחוב ב7 בבוקר כדי להוריד אנשים, כי כמו שאתם אומרים, זה רחוב ממותן תנועה, זה רחוב שלא מזמין תנועה, שהוא גם אין לו תנועה עוברת, הוא חצוי באמצע הרחוב, יש חצייה של התנועה, וכל התמרונים שם, אנחנו לא רואים איך אנשים בוחרים לעשות את הדבר הזה, מה גם שבאמת אין שם חניות פתוחות, זה רק חניות פרטיות, יש כמות מאוד בודדת של חניות לאורחים וכאלה, אבל אנחנו לא רואים איזושהי הפרה של הסטטוס קוו לצורך העניין ברחוב הזה, ואם וכאשר אנחנו נגלה דברים אחרים, אז תמיד נוכל לחשוב על פתרונות ברמת מדיניות חנייה מול העירייה, מול מתכננים בעירייה. אני לא רוצה להפליג בדמיון למחסומים או דברים כאלה, אבל כאילו אני אומר, יכולים להיות רעיונות, תו חנייה, כל מיני דברים מהסוג הזה, שנוכל ליישם אותם, אבל כמו שאמרתי, זה לא המקום הטבעי להוריד נוסעים ברחוב הנמר. כן, אפשר באמת לעשות תווי חנייה, במידה ונראה והמצב משתנה איכשהו. זה אני רחוב שאלתי... שאין בו חנייה ציבורית בכלל, שי, תווי חנייה לא רלוונטיים, האופציה היחידה היא לחסום את הרחוב לכניסה של מישהו לא תושב. כאילו, זה ההחמרה לעומת המצב שיש היום. אם אני לא טועה, גם הרחוב הוא פרטי, לא? בחלקו. הרחוב הוא לא פרטי, הוא משולב, הוא רחוב משולב, הוא לא פרטי. אני הייתי אומרת שאנשים... אבל לדעתי בקצה הרחוב יש איזה, לא יודע מה, 7-8 חניות אורחים כאלה או משהו כזה. כן, זה חניות שהן, אני אומר אתם, זה לא אתה, אבל שעירייה בדיוק סימנה אותם כאסורות לחניה, ונותנים שם דוחות יפים. אוקיי, בסדר, אז משהו יחסית חדש. כי זה חוסם את הכניסה לרחוב, כי בית הכנסת והמקווה הלא חוקי שנבנה שם מושכים אנשים להגיע לרחוב ולחפש בו חניה ולגלות שאין בו, וזה חוסם את הכניסה לרחוב. כבר היום התושבים של הרחוב בצד הזה מאוד סובלים. לא, אבל אני דווקא התכוונתי לצד השני, התכוונתי כאילו כשמגיעים מהשועל, אם נכנסים פחות או יותר עד איפה שאמור להיות המעבר, יש שם רחבה לדעתי עם איזה 5-6 חניות אורחים או משהו כזה. אבל אתה לא מבין שאנשים ינסו בכל מקרה, אז כדאי לחשוב על פתרונות כבר, מכיוון שאנשים ייכנסו לרחוב, לא משנה מה, משני הכיוונים. נכון. בסדר, אז אני אמרתי שאנחנו מעריכים שלא, ואם נגלה שזה כן, אנחנו נוכל... אני אגיד לו שדבר איתה. אנחנו נוכל לבחון כל מיני רעיונות יצירתיים, אני לא יודע, יכול להיות שיהיה אפשרות לחשוב על מחסום שהוא לפי לוחית רישוי של התושבים בלבד, לא יודע, כאילו, אבל בואו נגיע לגשר, נחצה אותו, בסדר? אבל זה חשוב ביותר, כי זה רחוב באמת קטן וצר, והוא לא מיועד להולכי רגל שהם לא של הרחוב, ולא מיועד לרכבים שהם לא של דיירי הבניינים, וזה, אתה מכיר את הישראלים, לא יהיה דבר כזה שלא יהיו רכבים ברחוב הנמר שינסו להוריד שם נוסעים. זאת אומרת, זה תהיה בעיה רצינית, צריך לחשוב על זה מההתחלה, לא לחכות לראות איך זה יתנהל, כי זה יתנהל גרוע. בסדר, אנחנו שומעים את מה שאתם אומרים, אנחנו נרשום לעצמנו את הנקודה הזאת. יש לי עוד שאלה רגע, רובן, יש לי עוד שאלה לגבי זה. ההורדה בדישון, יהיה איזה רחבה של חנה וסע כזה, שיהיה מקום להוריד רכבים, להוריד נוסעים? זה לא מתוכנן כרגע איזושהי, עד כמה שאני יודע, איזושהי רחבה כזאת להורד וסע. אתה אומר הרכבים יכולים להוריד בדישון, אבל איפה הם יעצרו? כאילו, יש איזה משהו שהם אמורים לעצור שם? יש שם עכשיו תחנת אוטובוס עכשיו. אז אני אומר, אני לא מכיר שיש שם תכנון לזה, אנחנו נוכל גם לבחון את זה. יש פה קצת, בעיניי, איזושהי סוג של דילמה, כי בוא נגיד ככה, במצב הכי אידיאלי הפרויקטים המצרנים לא אמורים לגרום לאנשים לבוא עם הרכב אליהם. אוקיי? המטרה שלהם היא בסוף לעודד הליכתיות, לעודד שאנשים ילכו במרחב ויבואו. אני משתף אתכם בזה שזה סוג של דילמה, כי בסוף, אם אנחנו עכשיו נייצר, סתם לצורך העניין, איזה מפרץ שורד וסע של 5-6 מקומות חנייה, כאלו ואחרים, שאנשים יוכלו להוריד, אנחנו באיזשהו מקום גם מעודדים אנשים לבוא ולהוריד
להוריד נושאים. אז יש פה איזשהו איזון שצריך לחשוב עליו טוב טוב, אבל אני שומע את הדברים. ראובן, צריך לקחת כל מה שאתה אומר נכון, אני מסכים, אני אומר, להוסיף לזה, צריכים לקחת בחשבון שמלחה נבנתה בתור שכונה פרברית, כל הבתים במלחה, חוץ ממלחה הישנה, יש לכל תושב חנייה פרטית של הבניין, אם לא לשני רכבים. כלומר, כל התושבים בשיתוף עם הטופוגרפיה של השכונה, ימשיכו הרבה מהם להשתמש ברכב, גם אם חלקם יעברו לתחבורה ציבורית. לא, זוהר, אני מסכים איתך. להוריד בן אדם, עכשיו שאני יוצא מהבית, ולהוריד את הילד למשל, שעכשיו נוסע לתחנה, וייסע לתחנה לבית ספר, להקפיץ אותו, משהו כזה, מתוך השכונה, זה משהו שצריך להתייחס אליו בתכנון שהוא אופציה. נכון שמסה הגדולה של התושבים רוצים שתגיע ברגל, אבל עדיין יהיה כאלה שיצטרכו להוריד אותם איפשהו שם, וצריך לזה איזשהו פתרון, אחרת העצירה תהיה באמצע הכביש שלא מותאם לזה. התוצאה שזה תהיה גם לא טובה. אבל לבנות מפרץ ולקחת עוד 5-6 מקומות חנייה זה דבר חמור במצב שלנו כרגע. אז אולי העניין זה חינוך לתושבים. שוב, אז זאת גם שאלה, כאילו בסוף גם אם נעשה, גם אם לצורך העניין, מה ששרון שואל, נחשוב על זה יחד איתכם וזה, ונחליט שלצורך העניין יהיו 2-3 מקומות של הורד וסע שם, אתם מכירים את השכונה, מן הסתם זה יבוא על חשבון חניות, אין לנו מאיפה לייצר את זה משום מקום, אז השאלה גם פה באיזון, האם זה נכון להשאיר מפרצים כאלו פנויים, שרק אנשים יורידו והמשיכו, במקום להרוויח חניות שאנשים יוכלו לחנות, לא יודע. אבל אני שוב... לא, הכוונה הייתה איך לא לגרום לאנשים להיכנס לרחוב עצמו ולהוריד בדישון, שזה האופציה היותר מועדפת, אם באים לרכב. תראה, שרון, אני חושב שזאת אופציה יותר מועדפת, בעצם העובדה שהנמר הוא רחוב ממותן תנועה, הוא רחוב לא לתנועה עוברת, הוא רחוב שבעצם הוא חד סטרי משני הכיוונים שלו, ורחוב הדישון הוא ציר בשכונה שהוא מרכזי עם אוטובוסים, עם תנועה, עם אנשים שנוסעים שם כל הזמן, אז באופן טבעי מעצם המבנה של כל אחד מהרחובות, לי נראה שהרבה יותר הגיוני שאנשים יעדיפו להוריד בדישון. יחד עם זאת, אני מסכים שכאילו יכולה להיווצר גם בעיה של הורדה בדישון, אבל השאלה שוב, מה המחיר, האם זה כנראה יבוא על חשבון חניות, האם זה נכון להוריד חניות בשביל הורד וסע, האם זה מפרץ אחד של הורד וסע, 5 מפרצים של הורד וסע, מה? שוב, זאת שאלה באמת שאנחנו צריכים קצת יותר... הכיכר של רחוב האייל דווקא יכולה להיות אידיאלית בתור נקודת קצה כזאת. שמה, אבל אתה יכול לייצר בהורדה? בסדר, בואו, תשמעו, אני שומע את מה שאתם אומרים, זה משהו שבאמת צריך קצת יותר להתעמק בו ולחשוב עליו, כי שוב, זה איזשהו איזון בין דברים שאין פה תשובה נכון לא נכון, זה משהו שצריך... אתה אומר שרחוב הנמר יהפוך לרחוב להולכי רגל, זאת אומרת, אנשים פשוט ילכו, תהיה תנועה של הולכי רגל, גם ברחוב הנמר, אם זה יהיה בכיכר, שזה אולי נשמע הגיוני, אבל אנשים ילכו, זה רחוב שהוא רחוב הולנדי, רחוב פרטי כביכול. פתאום תהיה תנועה גדולה של אנשים שילכו ברחוב הזה, זה הפר את כל הפרטיות והשקט שיש לנו ברחוב. אני גרה ברחוב הנמר, אני מאוד חוששת מזה. אני מבין את מה שאת אומרת, אבל אני רק רוצה לדייק, כי אני לא הצלחתי להבין עד הסוף. את חוששת מתנועה רגלית או מתנועת רכבים ברחוב הנמר? גם וגם. גם וגם. גם היום כששני רכבים צריכים לעבור ברחוב, מישהו יוצא מהחניון ויש עוד רכב שבא ממול, צריך לעצור, צריך לחכות, צריך לתת זכות לרכב אחד לעבור, אי אפשר לעבור 2 רכבים, זה בעייתי. עכשיו גם יהיו הולכי רגל, אין מדרכות, אי אפשר לעשות שם מדרכות, אין מקום. זה יהפוך... זה רחוב משולב, רובן, זה רחוב משולב, אין מדרכות שם. אני מכיר, אני מבין טוב מאוד את מה שהיא אומרת, אני רק אומר, תראו, בסוף צריך להבין, אנשים ילכו ברחוב הנמר, גם עם המעבר וגם בלעדיו, בסדר? זאת אומרת, אנשים הולכים שם כל הזמן. אבל זה יהיה יותר... אני מסכים שיכול להיות שזה יהיה יותר אינטנסיבי, אבל בסוף, כאילו, יש שם רכבת קלה ואנשים צריכים להגיע אליה, אז אני לא רואה פה איזשהו פתרון קסם לאיך
תראו, בסוף אני אומר הפוך, אני אומר דווקא בגלל שזה רחוב משולב, דווקא בגלל שזה רחוב שבו נוסעים בו לאט, שיוצאים בו מחניות, זה שאנשים גם ילכו בו קצת יותר, זה לא כמו ברחוב ראשי וסואן, ושזה מפריע מאוד לתנועה. הרחוב הוא הולנדי, זה נראה לי דווקא דברים שכן פחות או יותר, תנועה משולבת שם, היא נראה לי, תדע פחות או יותר להסתדר, אז... לא, אבל אני אגיד לך משהו, לפני הרכבת, אני פעם בשבוע כמעט מקבל הרבה תלונות על הרחוב הזה ועוד רחוב משולב, שילדים הולכים שם ואין מדרכות, זאת אומרת, אבל זה רחוב משולב, נכון, אין מה לעשות, זה רחוב משולב, אי אפשר לייצר מדרכות, אז עכשיו שיהיה רכבת, אז התנועה הרגלית תהיה יותר אינטנסיבית, אז איך נותנים לזה פתרון? מה אתה מציע, שרון? אתה מסכן את האנשים לתת להם להיכנס לרחוב משולב שאין בו מדרכות. זה לא רחוב עכשיו שאתה אומר יש מדרכות, ובואו תלכו על המדרכות ואז תגיעו לרכבת. אבל פה אתה מכניס אותם לבעיה. נכון, זה מה יש. לא, אבל אני חושב קצת הפוך ממך, כי אני אומר, עצם העובדה שזה רחוב משולב, עצם העובדה שזה רחוב של חניות, זה לא עכשיו רחוב שנוסעים בו ב-60-70 קמ"ש, זה רחוב שכל מכונית יוצאת לאט, מסתכלת, רואה, מסתכלת מי בא ממולה, עושה רוורס, מסתובבת, אתה מבין? זאת אומרת, אני לא מרגיש שזה כאילו סכנה להולכי רגל, דווקא בגלל שהוא רחוב משולב ולא נוסעים בו יותר מדי מהר. אפשר להגיד... אז בגלל זה צריך להוריד את החשש של הכניסת רכבים המיותרת לרחוב. שלא ייכנסו את המרחבים שלו. מי שלא גר שם, שלא ייכנס, גם להוריד לרכבת, שהוא לא יוכל להיכנס. אני חושב לפתור הרבה בעיות. אוקיי, בסדר. זה שלב ראשון, מה שנקרא, ברחוב. שלא ייכנסו את המרחבים. אני רוצה להציע, אבל להמשיך לנושאים נוספים, אנחנו מתעכבים על... בסדר, אנחנו נחשוב על זה, נרשום את זה בסיכון, נחשוב על זה. אני כן רק רוצה להגיד שגם פה יש קצת מורכבות, כי בסוף, אתה יודע, מי זה התושבים שגרים ברחוב? נכון, יש תושבים שגרים ברחוב, אבל עכשיו הבן של מישהו בא לבית של ההורים שלו, החבר בא, אח בא, כאילו, בסוף זה קצת קשה, גם לתושבים עצמם, להגיד, אוקיי, אף אחד מהאורחים שלי לא יוכל להיכנס אפילו להוריד לי שקית עם משהו, אתה מבין? אז בסדר. לא, צריך למצוא איזה פתרון שמי שבא לרכבת, אני מתכוון, שיוריד בדיסון, זה יותר נורמלי. טוב, בסדר. אוקיי, בוא נמשיך לנושאים נוספים, שי. טוב, אני ממשיך, שאלה שלי, אפשר לפרק מבחינת זמני הקמה המשוערים של הפרויקט? מה? את הזמני הקמה המשוערים של הפרויקט. יעל וסים, אתם זוכרים להגיד פחות או יותר מה כן, אני מצטערת על הרעשי הרקע. במידה והתב"ע תאושר בהקדם, שזה הצפי, אז ככה רבעון שני של 2025. מתחילים לעבוד. מתחילים לעבוד. וכמה זמן עבודה? המדרונית עצמה, המדרונית והמעלית, אנחנו רואים את זה כגוש אחד, בערך 8 חודשים. אוקיי, אני אמשיך לשאלות של זוהר. זוהר רשם פה לא מעט שאלות, אז נעבור עליהן אחד אחד. מה התכולה של מעלית הדישון הנמר? מה התכולה? כן. מה הכוונה? אז זה הופיע במצגת. המעלית 21 מקסימלי, המדרונית 17 מקסימלי. זהו, אני לא יודע אם רשמת את זה לפני או אחרי. זה 17 כפול 2. כן. אני לא יודע אם רשמת את זה לפני שהציגו את זה אחרי, אבל אני אמשיך בכל זאת. כמה זמן מתוכנן שייקח לנוסע שיוצא מהמעלית ברחוב הדישון, ועד שהוא מגיע לתחנת הרק"ל בקוליץ? אז אמרנו שהזמן הממוצע של המדרונית מתחנה עליונה לתחתונה היא בין 40 שניות לדקה. הזמן של מעלית זה זמן של שניות ספורות, כאילו זה כמו מעלית בבניין לצורך העניין, ועוד הליכה על הגשר של כמה שניות, כאילו זאת אומרת בוא נגיד 2 דקות, סדר גודל בממוצע, בסדר? 2.5 דקות. אני אשאל איזה שאלת המשך, האם עשיתם סימולציה לזמנים העמוסים? כמה זמן זה ייקח? נגיד ה-350 אנשים בבוקר, כמה זה משפיע בסוף על הזמן הגעה? אז תראה, אם אנחנו עושים ככה מתמטיקה מהירה, אם אנחנו מדברים על 2 מעליות, אז זה 3.17 זה כבר 34, אנחנו מדברים על 34 שנגיד הסבב שלהם, אם אמרנו בין 40 שניות לדקה לממוצע, נגיד סבב שלהם הוא 2.5 דקות, בגדול הקיבולת הכללית לפי המספר שאני זוכר, זה מעבר לזה, זאת אומרת אנחנו תכננו
לא לקיבולת מקסימלית, לא למצב שכולם שם יצטופפו כמו סרדינים, אז לא אמורה להיות בעיה גם לשאצי. אתם יכולים אולי לסיכום... אנחנו יכולים לעשות את המתמטיקה הזאת בסיכום, אין בעיה. סבבה. טוב, נמשיך לשאלות של זוהר. אבל שי, רק חשוב לי כאילו לחדד, אוקיי, שיכול להיות שהקיבולת הקיבולת תיראה כאילו מוגזמת, זאת אומרת, לצורך העניין, נגיד, אנחנו מדברים על 800, שאנחנו מתכננים ל-300, או 350, או ל-400, אז אפשר לשאול, רגע, אז למה 2 מעליות? אבל בסוף אנחנו מסתכלים קדימה, ואנחנו גם לוקחים בחשבון, שכמו שאמרתי, זה לא שכולם מגיעים רק הם ועצמם, זה לפעמים עם עגלות, זה לפעמים עם אופניים, זה לפעמים עם כבודות, אז לא להסתכל רק על המספרים, יש קצת דברים מעבר, בסדר? סבבה, נמשיך לשאלות של זוהר. היכן נמצאים חדרי המנועים של המעליות? כמה רעש הם עושים, חדרי המנועים? המנועים נמצאים בתת קרקע, כולל הדלת שלהם היא אקוסטית ואטומה, ומבחינה שלנו לא אמור לצאת מזה רעש. איפה, אבל איפה המיקום? איפה זה? בחלק העליון. קרוב לבתים, זאת אומרת. לא, הם נמצאים בעצם, יש שם חדר טרפו קיים. סביק, אולי תעלו שנייה את המצגת או את התכנון וככה תציירו לאנשים שם. בחתך, אבל אני בינתיים אסביר, זה בעצם יש שם חדר טרפו קיים, אנחנו בונים את החדר הטכני שלנו בצמוד אליו. זאת אומרת, זה במפלס יותר תחתון ממפלס הרחוב. יעל, את יכולה להעלות שנייה את החתך? החדר חשמל עכשיו שנמצא שם נשאר? אתם בונים מעליו? חדר חשמל נשאר, הוא משרת את השכונה, אנחנו בעצם בונים את התחנה מעליו, אתם רואים פה בחתך, קצת קטן, אבל בעצם החלק שבנוי שם מתחת ל... יעל תגדילה, כן. זהו, אז בעצם המבנה הקטן הזה, זה בעצם החדר שנאים הקיים, שאנחנו בעצם בתיאום עם חברת החשמל, בונים את התחנה בעצם מעליו, זה איזושהי תחנה מרחפת מעליו, ולא רואים את זה פה בחתך, כי זה בתוך המבנה, אבל בעצם בצמוד אליו נמצא החלל הטכני של המדרונית. אוקיי, אפשר להמשיך? מבחינתנו כן. מה השינוי המתוכנן בהסדרי התנועה ברחובות הנמר והדישון? יש בכלל שינויים? לא, אז אין שינויים, כמו שאמרנו, מבחינת הסדרי תנועה זה לא אמור להשפיע, אנחנו במעבר ציבורי, לא לוקחים הפקעות, לא מפקיעים חניות, לא מפקיעים שטחים, לא מבצעים פה איזשהו שינוי תנועתי דרמטי. שוב, אני כן רושם לעצמי ושומר לעצמי את המקום של המחשבה על הכניסה לרחוב הנמר, כן, לא, מה יקרה, כל מה שהעלו פה, ומפרצי חנז סל בדישון, זה משהו שנצטרך לחשוב עליו ביחד, שי, שרון, ככה בתיכון המפורט להיכנס יותר לפרטים בהקשר הזה. איזה ניסיון יש למי שתכנן את המעלית עם הטכנולוגיה הספציפית של מעלית אלכסונית לשימוש ציבורי? בעצם מה הניסיון שיש עם המעליות האלה, עם המדרוניות? יש לנו כאן את חברת אלקטרה וחברת הישראלית, שהיא בסופו של דבר החברה המגשרת, אבל יש פה את חברת אוטיס, שהיא חברה ספרדית שיש לה ניסיון רב בספרד, מי שמכיר ותהיה, יש המון מדרוניות. יש להם בכלל ניסיון של תכנון ותחזוקה בכל העולם. ויש דוגמאות כאלה בארץ? מקודמת כיום מדרונית אחת בגילו, ממש מקבילה, והיא קצת מקדימה אותנו אגב, ואנחנו מנסים עם אותו זכיין, עם אותו ספק, נקרא לזה להחכים, והדברים כאילו מסתלבים, משהו דומה. אבל היא לא, כאילו, היא לא עכשיו פעילה. לא פעילה, היא כנראה תקדים אותנו. במקרה גם סלאביק שם, זה אותו צוות שם. לא, זה לא בדיוק ניסיון, אבל... כן, שוב, תראו, אין פה... המדרונית היא פתרון יחסית חדשני, בכלל כל הפרויקטים המצרניים, זה עולם חדש שנכנסנו אליו בשנים האחרונות, גם המדרונית היא משהו שהוא בתוך הפרויקטים המצרניים עוד יותר, אתם צודקים שהוא חריג, אנחנו לא מתחבאים מאחורי זה ולא זה, זה נכון, אנחנו גם מבינים את החששות, יחד עם זאת, כמו שיעל אמרה, יש פה חברות עם ניסיון בינלאומי, הדברים האלה קורים באירופה, למדנו אותם מאירופה, קורים במקומות אחרים בעולם, יש עשרות של דוגמאות,
ולכן זה לא שעכשיו הבאנו פתרון הכי חדשני בעולם, הראשון מסוגו בעולם. בארץ זה נכון, בעולם יש את זה כבר הרבה שנים. מי ומחר מתכלל את המעליות? הספרדים יחרימו אותנו בגלל המלחמה, ולא תהיה, אתה יודע איך, ולא יהיה עם מי לעבוד. אנחנו מקווים שגם עם זה אנחנו נתמודד. הלוואי. מי מתחזק את בגלל זה זה המעליות? לא רק אוטיס, זה גם אלקטרה הישראלית, והכל חוזה חתום כבר, שתי החוזים חתומים. אוקיי. מה שאלת, שי? מי אחראי על התחזוקה של המעליות? מעליות, מדרונית. מנתי. מנתי זה מרכז ניהול תנועה ירושלים, זה מרכז שאני מזמין את כולכם לקפוץ לבקר אותו, מאוד מעניין, בגבעת מרדכי, עם בעצם מצלמות על כל העיר, של רמזורים, של מנהרות וכולי, אז בעצם כל פרויקטים המצרניים ייכנסו לתוך חדר הבקרה שלהם, יהיה להם שם בעצם אפשרות לראות 24/7 מה קורה עם כל אתר ואתר, וברגע שנפתחת תקיעה, נפתחת תקלה, הם אחראים לשלוח צוות תיקון, צוות תחזוקה מטעמם וכו'. אז בעצם מנתי פתוח לציבור להיכנס לשם? ככה זה עובד? האמת שצריך לתאם, זאת אומרת, אפשר... כן, לפני שאתה שולח לא, לשם אנשים. כן, לא, אני אומר, זה משהו שאפשר לעשות תיאום, אם זה מעניין אנשים פה, אפשר לנסות לתאם איזה סיור. אז רק להבהרה, הצוות של העירייה הולך לתחזק את הטכנולוגיה הזאת של המדרונית? כן. עכשיו התחזוקה היא שיש תחזוקה תקלה, עירונית. צריך חלפים שאני מניח שאין אותם בארץ וזה, זה חבר'ה של עובדי עירייה שעושים את זה? שוב, כן, אני לא בקיא בפרטים של החוזה מול אוטיס ואלקטרה, מי עכשיו אחראי, באיזה היבט וכולי, אבל זה מן הסתם מול גם החברות האלו, שהן חברות תחזוקת מעליות, שזה המקצוע שלהם. זה מה ששאלתי, הם גם עושים את התחזוקה? בגלל זה שאלתי את השאלה. הם עושים גם את ההקמה וגם תחזוקה? לא, התחזוקה על ידי מנתי. מנתי יש לו ניסיון רב בכל המעליות והדרגנועים וכל מה שקורה בתחנות בכל ירושלים. אז אני אומר, זה צורה שונה, אבל הקונספט אחיד. בואו, אנחנו מדברים על מעליות, תקרא לזה מעלית שוכבת. זה מצלצל את המעליות הקיימות. זה מין מעלית שוכבת. למנתי יש את הניסיון ויש את היכולת. עושים, בואו נקצר להם, החוזה של ספק המעליות הוא גם חוזה תחזוקה. זאת הייתה השאלה, תודה. אחלה. האם המעלית תפעל בשעות שהרכבת לא פעילה? זאת שאלה שכרגע עדיין אין לנו תשובה עליה, בסדר? זאת אומרת, זה משהו שבאמת העירייה לעת ההפעלה תצטרך להחליט מתי זה פועל, מתי זה לא. הרציונל הוא רציונל של תחבורה ציבורית. תתייחס גם לנושא של שבת, אם כבר תעונה על השאלה. אז זו אותה תשובה, בסדר? זאת אומרת, בסוף יש פה, הרציונל הוא רציונל של להביא אנשים לתחבורה ציבורית. יחד עם זאת, יכול להיות שיש היגיון שאם הרכבת תקלה מסיימת ב-12 בלילה, ואת המעלית אפשר להפעיל גם במהלך שעות הלילה, לא נוריד את השלטר ב-12 ודקה, בסדר? אבל זה סוגיות שהן כאילו, בסופו של דבר, החלטות עירוניות, גם שבתות, גם לילות, זה משהו שהעירייה תצטרך להחליט בבוא העת, ויכול להיות שהשיקולים שלה היו שונים בין מעלית למעלית, בין מעבר למעבר, בהתאם לצרכים, בהתאם לבקשות של התושבים, בקשות של המינהל, בהתאם לביקושים ולדרישות, ולאלף ואחת שיקולים נוספים. זה אומר, ראובן, שאין קשר בעצם בין החברה שמתפעלת את התחנה והרק"ל לבין המעלית? המעלית היא בתפעול מלא של העירייה? כן, זה דווקא לא קשור לשעות הפעילות, זאת אומרת... לא, כי היא מממנת את הפעילות, ההחזקה, אבטחה, וכן הלאה, זה כאילו זה על העירייה בעצם, כל הדברים האלה. נכון. בעצם למעשה בשונה מתחנת הרכבת, ששם זה אחריות של זכיין רכבת קלה על כל המשתמע, בין אם זה בניקיון והריקון של הפחים, ובין אם זה בתחזוקה של השילוט האלקטרוני, או השלטים בתחנות, פה זה תחזוקה עירונית, אתה צודק. זה אומר שמישהו שרוצה להשתמש במעלית לתחבורה בלי להגיע לרכבת, אלא רוצה להגיע, לא יודע, למתחם של יאסה, הולך לפארק אסבסטוני ממלחה, הוא יכול להשתמש במעלית ולעבור בגשר ולרדת למטה בלי לעבור בתיקוף. עד כמה שאני מבין, אתה צודק. יכול להיות שזה ישתנה, יכול להיות שיחליטו לשלב את זה, יכול להיות שתהיה איזושהי החלטה של משרד התחבורה והעירייה שזה מחייב תיקוף, ושזה אמצעי תחבורה ציבורית לכל דבר, אבל לפחות כרגע אני מבין שאתה צודק.
ראובן, השאלה באמת אם אפשר להשתמש בגשר הזה כאמצעי רגלי, ולא כאילו בלי הכוונה ללכת לתחנת רכבת, פשוט אז כן, לפארק בסטונים. אנחנו הדגשנו באחד השקפים, שיש מעליות אל מפלס הרחוב מהגשר הזה. זאת אומרת, לא, אם רוצים לעבור לאסבסטונים, שזה כרוך בלחצות את הכביש, שזה כביש גם סואן, השאלה אם אפשר... יעל, את יכולה בבקשה להעלות שוב את המצגת, את השקף של הסכמה הזאת, שיש שם את החצים הכחולים שמראים איפה יש מעליות לרחוב? אולי אפשר לשים על דגש כבר בתכנון, שיהיה אפשר גם מעבר רגלי וגם כוונה ללכת לרק"ל. אני חושב שזה מה שזה עושה, אבל בואו נוודא את זה רגע. יעל? כן, כן, לא, ראובן, כמו שאתה אומר, יש שם גם מכל צד של הכביש של קוליץ, בלי קשר לזה, יש מעלית שמעלה ומורידה, ויש גם מדרגות, זאת אומרת, מדרגות תמיד יש, כן? לא קשור לא הבנת אותי. פארק אסבסטונים נמצא בצד השני. כן. אז הגשר יכול לשרת גם את מי שרוצה להגיע לפארק, לצורך העניין. השאלה אם מי שרוצה להגיע ממלחה לפארק האסבסטונים, יכול לעבור מעבר חופשי, או שהוא צריך לתקף עכשיו כרטיסים? אתם לדעתי חושבים על רכבת ישראל, זה רכבת קלה, אף אחד לא עוצר אותך. רגע, שנייה. יעל, את יכולה בבקשה להעלות את השקף, זה פשוט יעשה לכולנו קצת סדר בראש? סליחה, לא הייתי איתכם, איזה שקף? יש שקף בעצם שבו יש את הסכמה הכללית של המעברים שם, ורואים שם איפה יש גם מסומן בחצים כחולים, איפה יש בעצם מעליות תנכיות. את החתך. כן, אבל זה חתך כאילו, חתך כזה סכמטי, חתך חתך ירוק, שמראה, כן, את המדרונית מהצד ואת כל המעצרנים בצד השני. בדיוק. תזיז למעט. לא את זה. כן, רגע, היא חוזרת לשם, עוד דקה, הנה, זה, תחזירי שנייה. אבל עם כל הסימונים, עם כל הדברים. שי, אתה רואה את החצים הכחולים, הם כולם בעצם אמצעים, כאילו, מעליות אל מפלס הרחוב, או ממפלס הרחוב, אז כאילו למעשה אתה שואל אם תהיה אפשרי חצייה של כל הגשר וההגעה בלי לתקף ברכבת, זאת השאלה? האם זה יהיה ללא חובת... בדיוק. אם תושב מלחה ירצה להגיע לקריית יובל, לפארק שטרן, לפארק האסבסטונים, וירצה לחצות את הגשר בלי קשר לרק"ל. אז להבנתי זה אפשרי. להבנתי זה אפשרי. להבנתי זה אפשרי במצב הנוכחי גם בלי תיקוף ברכבת הקלה, אבל... הוא סך הכל חוצה מסילות. כן, אתם חושבים על רכבת ישראל, ששם יש מחסומים. אין מחסומים ברכבת. זה כמו שאתה חוצה את יפו. לוודא, זה גם ההיגיון שלי, רק אני רוצה לדעת סבבה. שזה ככה. אוקיי, אז אפשר להמשיך. אבל כן חברים, אני כן הייתי רוצה לבדוק איתכם, אולי זה תיכון מפורט, אולי לא יודע מה, שהמעבר הזה שמדברים עליו הוא יחסית מעבר רציף, זאת אומרת שזה לא מצב שבו כדי לחצות את הרכבת הוא צריך לעשות איזשהו עיקוף של המעברי חצייה או משהו כזה. אדר, אתה מבין למה אני מתכוון? זה קו ישר אחד, קו ישר, אתה חוצה את הגשר בדיוק בהמשך של הגשר הולכי רגל. כלומר, יש לצורך העניין מעבר חצייה, בדיוק איפה ששני החצים האלה הסגולים נפגשים, ואתה הולך ישר לכל האורך. נכון. אוקיי, אם זאת התשובה מעולה, בסדר. טוב, זוהר, את מה שכתבת נשמור לסוף להתייחסויות, אני אמשיך סבבה, אני אסביר את זה בסוף. סבבה. ונדי שואלת אם אפשר לפרט תכנון לפרטיות לדיירי הבניינים הצמודים. אז אמרנו, ונדי, אנחנו נעשה את זה, אבל לא כרגע. זאת אומרת, זה בשלב התכנון המפורט, נרד לפרטים האלו, איך נשמור על הפרטיות, אם זה באמצעות עצים, או באמצעות הסתרה כזאת, או הסתרה אחרת, אנחנו פשוט עוד לא שם, בסדר? אין שם מקום, לפי הסרטוטים, אין מקום לעצים, זה ממש דבוק לבניין. כל המבנה הזה של המעלית, הוא צמוד ביותר לבניין, נניח לנמר 13. דווקא אני זוכר בחתך שראינו שם עצים, אבל בואו נוודא את זה שנייה. לא, אבל אני... אין שם מקום לעצים, אין מקום. יש שם חניון, ויציאה מחניון וחדר חשמל, אין מקום לעצים. אני רק אמשיך את מה שאמרנו מקודם, אנחנו, איפה שיש עצים וניתן לייצר עצים, גם רואים את זה פה בהדמיה, שזה יותר בפיתוח, לאורך המדרונית עצמה, לאורך המסילות,
אז אנחנו נעבוד עם צמחייה כמה שיותר. בתחנה עצמה, איפה שאי אפשר לעשות צמחייה ועדיין יש חדירה לפרטיות, אנחנו עושים אלמנטים אנכיים של הסתרה. הבנתי, אוקיי. בסדר? אוקיי, אלעד שואל מתי יתחילו העבודות לחפירה מתחת לשכונה. טוב, יש על הקריאת מנהרה כבר. כן. אדר, אתה יודע לענות על זה? כאילו, בהנחה והתב"ע מאושרת, מתי אנחנו אז מתכננים לזה? יעל נמצאת פה לענות על זה. זה אוקיי, ביצוע. יעל, יש לך לוחות זמנים לזה? יעל דיברה מקודם על לוחות זמנים של כל הפרויקט. היא דיברה רבעון שני 25. כן, אבל רבעון שני רבעון שני הוא 25, הוא נכון. כולל גם את העבודה על הפורטל, או רק את העבודה על המצרנים? במקביל, אנחנו עושים את זה במקביל. מעולה, אוקיי, תודה. אני לא מבטיחה שהכל יתחיל במקביל, כן, אתם יודעים איך זה, אבל לא, זה הצפי כרגע, ברור שהכל עוד יכול יהיו פה עבודות להשתנות. במקביל, לסיים כמה שיותר מהר. בסדר גמור. אוקיי, שואלים בין הנמר 13 ל-17, זה המקום המיועד לתחנה העליונה. ישנו שם מבנה של חברת החשמל, היכן תהיה התחנה מדויק בהתחשב במבנה זה. זה התשובה הצגנו את זה בחתך בעצם. סברנו, נכון. אנחנו עוברים מעליו. אז אפשר להמשיך. מה מדדי הרעש הנדרשים כדי למנוע הפרעה לא סבירה לדירות הסמוכות בבניין 13 ו-17? לחן, אתה יכול להתייחס לזה? כן, טוב, יש את תקנות רעש בלתי סביר של 1990, תקנות שם מדברות על 40 דציבל בתוך המבנה, ובזה נצטרך לעמוד. לאיזה מרחק? 40 דציבל? 40 דציבל, מה שישמעו בתוך המבנה. ויש כלומר, תקנות של נגיד X מטר מהתחנות? לא, אנחנו מדברים בעצם על רעש מהמעלית המצרנית, ונקבע בתקנון של התוכנית, שהרעש צריך להתייחס לתקנות 1990, והן מדברות על כמה דציבל נדרש, אפשר יהיה לשמוע בתוך מבנה, שזה יותר מחמיר, כן? אנחנו לא מדברים על מה שנדרש לשמוע מחוץ לחלון, אלא ממש בתוך המבנה עם חלון פתוח, וזה 40 דציבל. שזה נמוך, כלומר, זאת הדרישה הכי מחמירה בתקנות שיש. 40 דציבלים בתוך הדירות הסמוכות? כן. אוקיי. מיכל, מה תעשה מי שבא ומשאיר את המכונית וממשיך נסיעה ברק"ל? מה הכוונה ברחוב הנמר? כן, יחנו בלי אישור, פשוט ייקחו מקום של מישהו ויחנו שם. נראה לי שענינו על זה מקודם, אפשר לעשות הסדרי תנועה, לבחון. השאלה היא כזאת, אני אשאל את זה בצורה קצת הפוכה. מה קורה אם היום אני בא עם הרכב שלי וחונה ברחוב הנמר בחניה פרטית של משפחת דוידסון? מתקשרים למשטרה, כנראה. יפה, אז מה ישתנה כשתהיה רכבת בהקשר הזה? זאת אומרת, אם יחנו שם בחניות פרטיות, אז כמו שאתם פועלים היום, תפעלו גם אז. מול בניין 13 יש מפרץ, ומול בניין 17 יש מפרץ ציבורי, שניהם. אז יתפסו את המקומות שם. אוקיי, אז ונדי, אז את מחדדת. בוא נגיד ככה, לגבי חניות פרטיות הבנו, נכון? זה כאילו, כמו שהמצב היום, מישהו בא תפס חניה פרטית של משפחה מסוימת, התקשרת למשטרה, לעירייה, אני לא יודע מה, ומפנים את הבן אדם, אין שוני בין המצב היום למה שיהיה אחרי. אתם מדברים על חניה ציבורית שנמצאת בקצה רחוב הנמר, כאילו ליד המעבר, שהיא בעצם, אבל קודם בדיון אמרו שכבר העירייה סימנה אותה כלא חניה ציבורית, אז אני כבר... לא, זה בכניסה לרחוב, זה רק בכניסה לרחוב, איפה מכיוון בית הכנסת, אוקיי. אז אתם בעצם אומרים, יש מספר חניות ציבוריות ליד המעבר, מה יקרה? אנחנו נתקשר כל הזמן למשטרה ונזמין את הפקחים שייתנו דוחות, ותהיה לנו עבודה, איך אומרים? אוברטיים, כאילו יהיה לנו שעות נוספות. אבל במקרה שיחנו בחניות פרטיות, אולי גם אנחנו נרצה הגברה של אכיפה. נכון. אם נראה באמת שזו תופעה שקורית הרבה. נכון, זה אפשרי לעשות את זה. לא, אבל אתם שואלים על חניות ציבוריות, אתם יכולים אולי לסמן לי איפה הם, או להסביר על מפה? שי, אולי תעלה GIS וכאילו נבין בדיוק על מה השאלה? יש בשני הצדדים של שני צידי רחוב הנמר, חניות ציבוריות בהיקף של פחות מ10 חניות בכל צד. אוקיי, אני על רחוב הנמר.
יש פתרונות, אפשר להוציא תווי חניה לדיירי רחוב בלבד. נכון. אז זה כמו אותו דבר כמו לחנות בחניות הפרטיות. מישהו רוצה נכון. לסמן אולי? מה הכוונה? על איזה חניות מדובר? הנה, רואים אני את יכול לעשות עוד המפרצים. זום אין גם. מול בניין 13 ומול בניין 17 רואים את המפרץ, שניהם. אנחנו מדברים על... הבנתי. זאת החנייה הציבורית של בניין 17, וקצת כלפי מטה, אם יגוללו את התמונה כלפי מטה. עוד קצת. זאת החנייה הציבורית של מול בניין 13. אוקיי. אז שוב, לגבי סוגיה הספציפית הזאת, יכול להיות שבאמת צריך לשקול לקראת ההפעלה וכולי, איזושהי מדיניות תווי חנייה לאזור הזה, אם נראה שזה באמת משהו שבא על חשבון דיירי הרחוב, נראה לי שאפשר להציף את זה. יכול להיות ששווה להציף את זה כבר היום מול העירייה, ולחשוב אם זה אפשרי. צריך כבר היום לטפל בזה. שרון, אתה איתנו? טוב, אני אדבר עם שרון על זה. אני איתכם, בטח, כן, שומע. סבבה. טוב, אני חושב שנגמרו לנו השאלות, אז אפשר לעבור להתייחסויות, ראובן? כן, אם מי שרוצה עוד לשאול שאלה, להעיר הערה, כמו שאמרנו, יש לנו עוד 20 דקות. יש לי רגע משהו קטן, ראובן, לגבי הפרטיות שהעלו, האם אפשר להכניס שהבניין הימני והשמאלי יהיו שותפים בהחלטה איזה אמצעי יהיה להם נעצים או גדר או קומה, אני לא יודע מה. אני לא בטוח שיש שם הסכמות, אתה יודע, יכול להיות שבניין מסוים יאהב פתרון אחד ובניין אחר יאהב פתרון אחר. אז לא הייתי כבר בשלב הזה כורך אותם אחד עם השני. גם יכול להיות מה? לא, אני אומר לפחות להציג מה שמתוכנן, או אתה יודע, זה גם... ראובן. כן. ראובן, אהלן. היי שרון, אני מציעה שעוד פעם, אנחנו הרי לא הצגנו עדיין את התכנון המפורט, אנחנו ניפגש עם הנציגים של הבניינים, ואנחנו ננסה להבין את זה, וננסה להגיע כאן להבנות, כי באמת להבנתנו הדבר הזה פתיר. אז לגבי, בשביל באמת ליצור איזשהו משהו בהסכמה, אנחנו נעשה את כל המאמצים, אנחנו לא יכולים להבטיח, אבל אנחנו יכולים להבטיח שנעשה את המאמץ. שרון, אם אתה לצורך העניין יכול מהצד שלך להביא לנו פרטים של נציגות שם עובד, שם כבר עכשיו שיהיה לנו, אנחנו בשמחה ניצור איתם קשר בעתיד כשנוכל... רגע, רות, את חלק מהבניין הזה, נכון? מה? אני בנמר 7, אבל אני חושבת שיש ועד מרכזי איזשהו לכל 5 הבניינים, אני אנסה לבדוק מזה. זה לא חייב להיות ברגע זה, זה משהו שאתם יכולים להעביר לנו בהמשך. זה ברור, יופי, אז אנחנו נשמח שתעזרי לנו בזה. לא, סליחה, זה צריך להיות הבניינים שצמודים. אני מבניין 13, צריך להיות מישהו מהצד ההוא, משני הצדדים. אוקיי, עד ב-13, ונדי. כן, זה מה שביקשנו, כן. אני רשמתי, שלום, אני רשמתי את הפרטים שלי, אני בבניין 13, בצד שסמוך למדרונית, אפשר ליצור איתי קשר, זה הטלפון. מעולה. נוסיף גם מייל, אני אוסיף גם מייל. יש פה מישהו מבניין 17 או שאין אף אחד? רגע, מה עם 15? 15 לא קיים או שהוא... לא קיים. 15 לא קיים. 15 לא קיים. אני רוצה לשמור זמן להתייחסויות, אני יודע שזוהר רוצה להתייחס. זוהר, אתה רוצה? כן. אני רגע משתף, יכול רגע לתת לי שתף, שי? כן. תודה. דן, רק חשוב לי להגיד, כמו שאמרתי, אנחנו עוד לא בתיכון מפורט, אז לא לצפות שמחר בבוקר תקבל טלפון ומייל, זה ייקח עוד קצת זמן. אני לכם את הפרטים שיהיה לכם. אין בעיה, בסדר. אנחנו ביקשנו כבר עוד בהתנגדות הראשונה לפני שנתיים, וגם באחרונה לפני, לא יודע, חצי שנה, משהו כזה, לבחון משהו שיפתור לנו, גם יהיה פתרון שלדעתנו טיפה יותר טוב, אבל גם יפתור לנו עוד כמה בעיות שכונתיות שלא קשורות ספציפית לפרויקט של הרכבת, אבל כן קשורות להליכה
ותנועה במרחב של השכונה. הרחוב החדש שאנחנו רואים פה, בעצם חצי ממנו, החצי השני שממנו, מאחורי ההר פה, שבונים אותו בימים אלו, בעצם נבנה כחלק משכונת מלחה, אבל בפועל הוא מנותק. המקום היחיד שיש בו חיבור פיזי בין השכונה למטה לשכונה למעלה, הוא הגרם מדרגות הזה, שיש פה הרבה מאוד מדרגות שצריכים לעלות אותם ברגל, בזיגזג הזה, ואחרי זה ללכת פה איזשהו מין דבר כזה, כדי להגיע לכיכר האייל. כיכר האייל, היום באיך שהשכונה בנויה, היא המרכז של השכונה. יש פה בית ספר... חברים, תשימו על מיוט, מי שלא מדבר. מרכזי של השכונה, מרכז מסחרי, גדול של השכונה, הפארק השכונתי, שבעצם כל האירועים הקהילתיים שעכשיו עושים מופעים ליום העצמאות, מסיבה עכשיו, כל הפעילות של הקיץ וזה, כל הדברים האלה קורים כאן. בהמשך הרחוב יש חטיבת ביניים גם. אז הדבר הזה הוא בעצם המרכז של השכונה, והקישור אליו היום הוא מאוד מאוד בעייתי. בעצם במה שהפתרון שיש היום, בעצם הוא דורש מתושבים של המורדות ללכת בשביל שיהיה פה ולעלות במעלית או מעלית או שתיים לפה למעלה. אנחנו היינו רוצים שיבחן ברצינות לעשות את המעליות במיקום אחר, מעלית שנמצאת בערך במקום הזה, וכאן יש את הפורטל בערך, ומעלית נוספת איפשהו בערך כאן, שבעצם המעליות האלה גם ישרתו כאן יש את הגשר של, סליחה על איכות הציור שלי, אבל בערך הגשר שמגיע לתחנה, הולך בערך ככה, זה אומר שתושבים של השכונה יוכלו גם להגיע לרכבת באופן הזה, גם הקישור יהיה למקום מרכזי יותר בשכונה של כיכר האייל, שהוא גם מונע את כל הבעיות תחבורה שדיברנו עליהן. כלומר, אין סיבה להיכנס עם רכב לרחוב הנמר, יש מקום לפרוק את הנוסעים למי שכן רוצה להקפיץ, לחכות למישהו שמגיע וכן הלאה, סביב הכיכר, כמו שנעשה כבר היום, שהיא מקום מרכזי ואנשים ממתינים בו ואוספים בו וכן הלאה כבר היום, כי יש בו מגוון גדול של פעילויות. גם ינגיש את בית הכנסת לתושבים כאן למטה, שאין פה מבנה בית כנסת. גם בנקודה שאני מסמן פה עכשיו על המסך בצד, הולך להיבנות המרכז הנבנה, או יבנה בחודשים הקרובים, או ייפתח בחודשים הקרובים, המבנה הקהילתי של השכונה, שבעצם היום אין לנו גישה אליו. למעט הדרך שהראיתי לכם, שי אתה מתקן אותי, אז תודה, אבל זה בערך באזור הזה. ובעצם כל הדברים האלה, אם אני מוסיף עליהם את זה שאפשר לעשות את הפתרון שאנחנו מציעים עם מעליות רגילות ולא מעלית אלכסונית, שאני מבין שאתם מביאים חברה בינלאומית עם ניסיון וכן הלאה, וניסיון זה בסוף משהו שלא עשינו בארץ, ואנחנו לא יודעים מה האפקט שלו עוד 5, 10, 15, 20 שנה על השכונה. בפתרון הזה אפשר לעשות אותו לא צמוד לבתים בכלל, כמו שבערך סרטטתי אותו עכשיו, הוא הרבה יותר זול צריך להיות לביצוע מעבר לזה, והוא בסוף ייתן לנו את אותו שירות של הגעה לרכבת. כן, נכון, אתה מגיע לכיכר ואתה צריך לעבור לצד השני של הכיכר, תגידו ובצדק, אבל יש פה רווח מאוד גדול של קישור בין השכונה הוותיקה יותר לשכונה החדשה יותר, באופן שהוא הרבה יותר יעיל וקרוב וחוסך הליכה באופן משמעותי. אז זה אפשרות שאנחנו ביקשנו כמה פעמים ואני מעלה אותה גם פה, לבחון אותה עכשיו שוב מול האופציה של המדרונית. האופציה הזאת בעצם נפסלה במקור עוד לפני שבנו את מורדות מלחה. היום אחרי שהשכונה בנויה, בעיות הפיתוח שיש בה מחייבות את הקישור הזה בין השכונות, שהיה אמור להיות במקום אחר ולא מתאפשר כי מצאו שם קברים.
אז החשיבות של לייצר מעליות באזור, פחות או יותר כמו שסימנתי, אנחנו חושבים יותר יעילה ומשמעותית תשפר את חיינו בשכונה. אנחנו נשמח שהדבר הזה ייבחן ברצינות. אני רוצה רגע להוסיף על מה שזוהר אומר, שרק היום היינו בפגישה עם ראש העיר במטרה למצוא פתרונות נגישות למורדות מלחה, ואחד הנושאים שדובר עליהם זה באמת להגיע מהמפלס העליון, זה נקרא דרך ביובית, למפלס התחתון. יש פה שצ"פים, גם פה בהמשך יש שצ"פים, וכרגע הדרך, כאילו, לא, ההגעה לשם היא לא נגישה. צחי, אתה רוצה אולי להתייחס לזה כי זה עלה בהתנגדויות? דבר על זה כמה מילים? אתה על מיוט, צחי. לא שומעים אותך. אם זה עלה בהתנגדויות, אז זה דבר שיוכרע על ידי ועדות התכנון. רק לא הבנתי אם אתם מבקשים את זה בנוסף למדרונית שאנחנו מציעים, או במקום. פתרון, או במקום. במקום. נבחן את זה, אפשר לבחון את זה. אני חושב, ככה בבדיקה ראשונית או הסתכלות ראשונית, לא בדקתי את זה, נראה לי שתשרת הרבה פחות אנשים מהשכונה שיכולים לבוא ברגל, כפי שמגיע אל המדרונית. אני חושב שזמן ההגעה מכיכר הים לכיוון התחנה יהיה ארוך יותר. אבל זה דברים שניתן לבחון אותם. אם אתה יכול לחזור רק ראובן שנייה אני טיפה, אבל אפילו עוד טיפה אחדד את מה שצחי אומר. אני מבין את הצורך בהנגשה בין חלקי השכונה, בין מורדות מלחה לשכונה העליונה, אבל לפחות מבחינתנו כרגע מה שעמד לנגד עינינו, וגם מה שהמנדט מבחינת רשויות התכנון, מבחינת איפה שמים את ההשקעה, איפה שמים את הכסף, זה הנגשות אל תחנת הרכבת הקלה, ולכן כמו שצחי אמר, באיזשהו מקום המעבר במדרונית הוא יותר טבעי, כי הוא באמת יותר אל לב השכונה ויותר לכמות רחבה של אנשים, ללא קשר לצורך הזה שאתם מדברים עליו, של הנגשה בין חלקים בשכונה, שאני מבין אותו לחלוטין, אבל צריך להבין שזה משהו טיפה שונה. אבל נראה לי יש פה פרויקט שאומר שבסוף תופעל, ימומן, כל ההחזקה שלו וזה, הכל היא עירונית לגמרי, זה לא הקבלן שלה שמפעיל של זכיין של הרכבת הקלה, פשוט התקציב הוא מגיע מסעיף כנראה של הרכבת הקלה, אבל זה בסוף זה משהו שהוא לעירייה, אז יש פה הזדמנות לפתור כמה בעיות של השכונה יחד עם הדבר הזה, בלי לפגוע במטרה העיקרית של הדבר הזה, שהוא באמת ההגעה לתחנת הרכבת, שהוא חלק, הוא נהנה, הוא מקבל מענה בהצעה שלנו. ואולי הוא יפתור את הבעיה של רחוב הנמר, שהמעלית לא תהיה ברחוב כזה צר והולנדי ובלי חניות, ולא יעברו ברחוב הנמר. מצד שני, אני גרה ברחוב הנמר, והחלונות שלי פונים לכיכר הזו שמדובר עליה, אז אני כמובן דואגת ממה יהיה מבחינת הפרטיות וכולי, כי יעברו פה המון אנשים גם בכיכר הזו שעכשיו מוצגת פה בתוכנית, אבל זה אתם אומרים שאפשר לפתור את הנושא הפרטיות והרעש, אז אני מסומכת עליכם שזה תפתרו, אבל אולי זה פתרון טוב, שלא יעברו בכלל, שהמדרונית לא תהיה ברחוב הנמר. מה שאני מציע, ראובן, אתה יכול לחזור רגע לטווחי הליכה מהמדרונית שלנו? באחד השקפים יש את זה? נכון, יעל, בכוונה כתבנו את כמות היחידות דיור, את הכיסוי של המדרונית וכולי. יעל, יש לך, את יכולה שנייה לחזור לשקף הזה? יעל, זה פתוח אצלך? אני רואה שבינתיים... כלומר, התוואי שעובר בין המדרונית למרכז השכונה, לשיא הגובה של השכונה, הוא בוודאות קצר יותר אני חושב התוואי הזה שהוא קצת יותר ארוך, הוא כולל קטעי הליכה ברגל, הוא כולל שתי החלפות של מעליות. בראייה ראשונה זה נראה לי ארוך יותר ופחות... הנה, זה השקף, נכון צחי?
כן. השקף הזה היה אולי עוד אחד. זה מה שהצגנו פה עכשיו, שבעצם יש פה 550 יחידות דיור במרחק של 5 דקות, למעלה מ1,000 במרחק של 10 דקות. אני, שוב, לא בחנו את זה לעומק, אבל אני רוצה להסכים עם צחי שנראה שהכיסוי ליחידות הדיור הוא יותר טוב במעבר הזה. אני רק מסמן מה שאנחנו מדברים עליו זה במקום הקו האדום שלכם לעשות את המעלית פה. כן, זה לא הפרש מאוד דרמטי במרחק, זה נכון שזה ישנה קצת, אבל זה לא שינוי מאוד מאוד דרמטי במיקום. זה ייצור, ברור שזה ייצור דרכי הגעה יותר ארוכות לחלק מיחידות הדיור שמשורתות כרגע, והרבה פחות נוחות. אבל כמו שצחי אמר, זה כרגע עוד נדון בהתנגדויות, זאת אומרת, אם זה חלק מההתנגדות, אז ועדות התכנון באמת גם יצטרכו לדון בזה ולהכריע לגבי החלופה הזאת. השאלה אבל אם בעבר נבחנה החלופה הזאת ויש סיבות שהיא נפסלה, יש סיבות יותר טכניות. אני רוצה רגע להבין את הפתרון של זוהר ולשאול אותו איך מגיעים מהכיכר למפלס התחתון שמתחילה פה המעלית. זה לדעתי יש שיפוע מאוד גדול שם של הליכה ברגל. האם אני צודק? אני מבטל את השיתוף שלי ואני נותן שוב לזוהר. יש גשר של הרכבת שנכנס. הקו המקווקו הזה, איזה גובה אנשים יצטרכו לרדת ולעלות? הקו המקווקו בצהוב, למעלה. למעלה? כן. זה נראה לי שיפוע מאוד גדול, גם עלייה, גם ירידה, שמובילה למעלית, לכן הפתרון הזה לדעתי הוא נפסל על הסף בגלל זה. הוא לא שיפוע מאוד גדול, הוא נפסל כי למיטב זיכרוני אמרו לנו ככה ברמיזה, כי לא רצו לעבור ליד בית הכנסת. מישהו בדק מה הגובה של הקו האדום עכשיו שסימנו על הזה? לדעתי זה גבוה מאוד. זה עלייה קשה שם. זה עלייה מאוד קשה. כן, ליד בית כנסת זה עלייה קשה. היום אתם שולחים את התושבים ללכת את זה ברגל, כן? אחרי שמונים את זה במדרגות. רגע, שנייה, ראובן ברשותך אני אוסיף פה משהו. קודם כל, המיקום שם, כמו שצוין, יש שם שיפוע, קודם כל הגשר זה גשר רכבת, זה לא גשר הליכה. הוא באמת נמצא בשיפוע גדול, ויש שם רק נתיבי מילוט, זה לא גשר להליכה של אנשי הולכי רגל. וגם בסוף, אתה מגיע לקצה התחנה, אתה לא מגיע למרכז של התחנה, אתה לא מגיע לכל המעליות, אתה לא מגיע למרכז בעצם של התחנה. בנוסף, כשאתה הולך פה בעצם למדרונית, לתחנת ביניים, אתה הולך בעצם במפלס כמעט ישר, ואין לך את השיפוע הזה, אז זה הרבה יותר נוח להגיע מהכיכר הזאת למפלס של המדרונית, מאשר לעשות כביכול תהליכה שמוצעת. מעבר לזה שהיא לא מתאפשרת, כי יש שם פורטל, כי יש שם גשר רכבת, ועוד מיליון ואחד דברים מבחינת תכנונית. היום אתה מתכנן לבנות גשר במיוחד בשביל המעלית הזאת, מעל קוליץ, מעל כביש שהולך להיות בו 4 נתיבים לפחות, לא יודע, זה בדיוק היציאה מהמנהרה שם, אז אולי זה 6 נתיבים בנקודה הזאת, אז זה פה, להגיד שלא צריך, שזה פתרון יותר מסובך, אני לא חושב. שים לב בחתך הזה, איזה גובה יש בין המפלס של הכיכר לבין המפלס שמתחילות המעליות לפי ההצעה שלך. תעשה טיפה זום אאוט. זה גובה לא פשוט שאין לו פתרון, ולכן הפתרון הזה הוא פסול בעיניי בעל הסף, אני פוסל אותו. אם תעשה טיפה זום אאוט רגע. עוד טיפה. היום בעצם הקישור, טיפה לרדת דרום, אני רוצה שייכנס המדרגות. כאן בתחתית התמונה, בדיוק, זה הגרם המדרגות. היום, כדי להגיע מהמפלס הזה, של הרחוב פה, לכאן,
למרכז השכונה, אוקיי? התושבים הולכים, והם הולכים ברגל הרבה, את כל הזיגזג הזה, ככה. אני מדבר על הקישור, זה הפרשי, הפתרון שיש לעיריית ירושלים, לתושבים להגיע למרכז השכונה שלהם. אני מדבר על הפרשי הגובה, ואתה לא מתייחס לזה. לא, הפרשי רגע. הגובה בין אבל אני הכיכר אומר לך, ואני מתייחס להפרשי הגובה. התחלת המעליות, שזה מפלס בית הכנסת, זה גובה ושיפוע, שזה לא בא בחשבון, זה לא נגישות, סליחה. אבל היום, מה שאתה אומר, אני לרכבת עושה נגישות מצוינת לתושבים שצריכים להגיע למרכז השכונה, לא אכפת לי. אבל צריך רגע להפריד. אני אומר את זה ככה, אני מדבר על השיפוע ואתה לא מתייחס לזה. השיפוע הוא פה מאוד קרדינלי מבחינתי. במיוחד אבל מה שאתה אומר, בפועל, שהתושבים כאן עדיין ממשיכים, יש פה 400 יחידות דיור, עדיין ממשיכים לעלות ברגל את כל הדבר הזה. לא נכון, בפתרון של המדרונית יש להם את התחנת ביניים. אבל התחנת ביניים לא מביאה אותם למרכז השכונה. מרכז השכונה זה כיכר האייל, לא אמצע רחוב הנמר. אוקיי, אבל אם אתה פוגע בנגישות לאנשים מבוגרים, אם אתה פוגע בנגישות מבחינת השיפועים לאנשים מבוגרים, אז אני חושב שיש פה בעיה מאוד מאוד רצינית. לדעתי שאתה פותר את הדברים האלה עם סרפנטינה אחת בלי בעיה. אז אני חושבת זה לא פתרון לנגישות לרכבת, צריך עוד פתרון נוסף לשכונה של החדש, ולהמשיך עם המדרונית, לא שזה נוח כל כך לנו ליד הבית, אבל מבחינת הציבורית זה יותר הגיוני מה שהוצג, ולמצוא פתרון אחר לנגישות של השכונה החדשה. אני מסכים לגמרי. אפשר לייצר פה שביל כזה. צריך להפריד פה את הפתרונות, ולא לפתור בעיה וליצור בעיה אחרת. אין קשר, אי אפשר לקשור את שני הפרויקטים. יש פרויקט שמנגיש את השכונה לכיוון התחנה, זה פרויקט אחד. אי אפשר לפתור את הבעיה של השכונה הספציפית שנוצרה פה במורדות מלכה, בעזרת פרויקט שני ולגרום לו נזק. יכול להיות שצריך פה פרויקט מצרני נוסף, אבל זה לא חלק מהפרויקט הזה, זה משהו שצריך לבוא בנפרד. נכון מאוד. אתם אומרים, בסוף זה לא בעיה שלנו, אנחנו אחראים על הרכבת הקלה, אנחנו נפתור את זה, את הבעיה שלכם מול העירייה תפתרו באמצעי אחר. אנחנו אומרים, בואו, המדינה שמה את הכספי מיסים שלנו בתוך הדבר הזה, משקיעה פה הרבה כסף, בואו ניתן פתרון שיפתור את שתי הדברים ביחד. אף פתרון, זה נכון שאף פתרון הוא לא אידיאלי, זה אנחנו מסכימים כולנו. זוהר, אתה לא נותן פתרון להפרשי גובה בין הכיכר שנמצאת באייל לבין התחלת המעליות. תבדוק את עצמך, תראה איזה שיפועים יש שם, לפני שאתה מציע הצעות. חברים, תראו, זה דיון מאוד מעניין באמת, אבל באמת אני חושב, שרון ושי, שאתם צריכים לנהל את זה אצלכם בבית ולהבין, כי אנחנו שומעים פה צדדים לכאן ולכאן, ובכל מקרה, שוב, אם זה חלק מההצעה שעברה בהתנגדויות, אז זה ידון בין היתר על ידי ועדה המחוזית, ושם הם ייתנו את דעתם על כל הסוגיות האלה, שמן הסתם הם גם ערים אליהם. וללא קשר, שוב, העלו פה דברים מעניינים, זאת אומרת, בסוף יש פה באמת ניסיון לפתור שכונה, ניסיון לפתור גם את הרכבת, היו שיקולים לכאן ולכאן. שי ושרון, לדעתי אתם צריכים כאילו קצת יותר, מה שנקרא, להיכנס לעובי הקורה עם ההצעה הזאת, לחדד אותה, לגבש אותה, לראות מה היתרונות, מה החסרונות מבחינתכם קודם כל כשכונה, כי שוב אנחנו חושבים פה קולות שונים, ואם תגבשו אותה וזה, יהיה אפשר אולי לבחון אותה לאחר מכן. ראובן, העירייה באמת בעצם צוות שמאתר פרויקטים, צורך בפרויקטים מצרניים, זאת אומרת יש להם כבר איזושהי תוכנית כללית לאיתור של כל הפרויקטים המצרניים, יכול להיות שיש פה משהו, יכול להיות שלא, אבל שיפנו אליהם בשביל האיתור, זאת אומרת זה צריך להיות באמת, אם יש פה צורך, אז צריך לפנות לעירייה. לא, נתחיל בזה שמה שזוהר הציע זה בסופו של דבר או זה או הנמר, כאילו לא יהיה פה פרויקט נוסף שינגיש לרכבת, זה לא כזה הגיוני. אוקיי, ברנו שליצור פה את המצרני של הרכבת לא הגיוני לייצר את זה פה, זה לא עובד.
מה שכן אפשר לעשות זה פשוט לראות איך אנחנו מחברים את מלחה עם הורדות מלחה בצורה יותר נוחה. זה בהחלט צורך שאנחנו מבינים אותו ב100%. אנחנו לא מבינים אותו לגמרי, אבל באמת, לקשור אותו לרכבת שוב, וגם על סמך מה שאני שומע כאן, הרי בסוף חלק מהאמירה של חלק מהאנשים פה זה שבנמר ובדישון זה מחבר בצורה הרבה יותר נגישה, הרבה יותר נוחה, גם עם שיפועים סבירים, זאת אומרת, גם אם זה רחוק יותר מהכיכר, בסוף ההליכה על הדישון לכיוון הכיכר היא הליכה מישורית פחות או יותר, ועוד שפה צריך לעלות דרך בית הכנסת בשיפועים די גבוהים, וזה שיקולים שבאמת צריך לקחת אותם בחשבון. זאת אומרת... מצד שני זה מקום יותר מרכזי. מרכזי למה, אסף? כאילו, אתה אומר... יותר, אתה יודע, כוכב כזה, יותר קרוב להרבה מקומות במלחה, אתה מבין? כאילו, שם זה כאילו קצת יותר בצד. שוב, זה תלוי, כי זה מרכזי אולי ברמת מוסדות ציבור, יש פה בית כנסת, יש פה בית ספר, יש פה סוג של כיכר, יש פה פארק, יש פה זה, אבל מבחינת מגורים, אני לא בטוח שזה יותר מרכזי לשכונה באמת של מגורים, אלא רכבת הקלה. זה גם משהו שאלינו בתחילת הדיון הזה. בקיצור, זה משהו שלדעתי אתם שאתם גם מתקרבים יותר ללבן אותו ולשבת עליו, כדי שזה יהיה קצת יותר לעוס ושל. אני אגיד לך מה, מבחינתנו, אנחנו כאילו לא נבחן חלופה לעומק במידה ולא נדע שהיא באמת אפשרית. אז השאלה, אם אתם רוצים שבאמת נבחן את זה מהנקודת מבט שלנו, אז קודם תגידו שכן, זה יכול להיות אפשרי. אבל סתם ככה אנחנו לא... זה יכול להיות אפשרי אם יש מענה לשיפוע שבין כיכר העייה לבין תחילת המעליות. אחרת אני לא רואה שום יתרון לתוכנית הזאת. אי אפשר לתת מענה עם מעלית לשיפוע הזה? אני לא יודע, אבל לפי מה שהציג זוהר, הוא גמר את הסיפור שלו בתחתית של בית הכנסת. ומהתחתית של בית הכנסת עד הכיכר של היעד, שיספור את מספר המדרגות שצריך לעלות או השיפועים שצריך לעלות, וזה חסר נגישות לאנשים מבוגרים לחלוטין. נושא הדיון פה היה ההנגשה של הרכבת לשכונה, והפתרון שנדון בוועדות התכנון וכרגע גם אולי נמצא כחלק מההתנגדויות, זה פתרון שאנחנו הצענו. כלומר, כרגע בעצם תתקבל החלטה לגבי הפתרון של המדרונית. אני מקווה שזה תהיה החלטה חיובית למקום הזה למדרונית, כי אני חושב שזה נותן פתרון טוב, קצר, יעיל, ונותן פתרון להרבה אנשים מהשכונה. ככל שאתם חושבים על פתרונות אחרים של נגישות בנוסף למדרונית, או למקומות אחרים... אני רוצה להזכיר סליחה, אני לא הפרעתי לך, אם אפשר... ככל שתחשבו על פתרונות או הצעות להנגשות נוספות, תעלו את זה כפי שנאמר דרך מוסדות העירייה, מי שצריך. אנחנו, אם נתבקש, נבחן את הדברים האלה בצורה מסודרת, עם כל הכלים שיש לנו, את ההיתכנות ההנדסית. יכול להיות שבשכונה יש גם מקומות אחרים שיש להם בעיות של נגישות והליכתיות. לפחות כרגע אני חושב, אנחנו דיברנו, הצגנו את המדרונית, זה נושא שנמצא כרגע בהחלטה של ועדת התכנון. אני חושב שגם בשכונה יש מחלוקות עם הפתרון הזה שאתם מציעים, הוא פתרון טוב, יעיל על פניו, ואני חושב שכדאי לדון בו במסגרות אחרות אם נתבקש. טוב, ראובן, אתה רוצה לסכם? כן, אז כמו שאמרנו, בעצם הצגנו את המדרונית, את המעלית, דיברנו על השלבים של התכנון, איפה זה נמצא. אני כן אגיד מה אנחנו לוקחים מבחינתנו מהמפגש הזה. אז יש לנו את הסוגיה של רחוב הנמר, ששי זה משהו שאנחנו נצטרך לחשוב עליו באמת בהיבט אולי של תווי חנייה, ויכול להיות שאפשר כבר להציף את זה לגורמים עירוניים כאיזשהו פתרון לעת ההפעלה. יש לנו את הסוגיה של מפרצי חנה וסע ברחוב הדישון, כן, לא, על חשבון חניות, זה גם איזושהי סוגיה שנצטרך לדון בה בתכנון המפורט, ויש את הסוגיה של בעצם כל נושא ההסתרות והפרטיות של הבניינים הסמוכים, שכמובן גם עליה נדבר בתכנון המפורט, ובפרט
עם הדיירים, זאת אומרת, אנחנו כן פה, אנחנו נבוא לדיירים, נראה להם פתרונות, נראה להם מה הגענו מסקנה, וננסה לטייב את זה ככל שניתן, אז אלו בעיניי שלושת הסוגיות המרכזיות שעלו מהמפגש. לגבי הפתרון החלופי, שמענו פה כאילו קולות לכאן ולכאן, יש בעד ונגד, אני כן יכול להגיד שאני אקח על עצמי לבחון ברמת כיסוי, כאילו, שנבין כמה תושבים, כמה דירות זה משרת, לעומת כמה דירות זה משרת, שיהיה לנו ככה איזשהו פרמטר ראשוני, להבין מה המשמעויות של החלופה הזאת, אבל מעבר לזה יש פה באמת הרבה מאוד סוגיות נוספות, השיפועים שדיברו פה, המדרגות, ההליכה, החיבור בין השכונות שלא בהכרח מתכתב עם הרכבת, הפורטל שאמור להיות שם, אבל כן, אני כן נבחן את הנושא של כמה זה מכסה לעומת המדרונית. בסדר? ועדכן אותך שם. תודה ראובן. תודה ראובן, ותודה לכולם. ואני מודה לכולם על מפגש באמת נעים, נוח ונומס ואיכותי. לגמרי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, לילה טוב. להתראות, ביי ביי. ביי.